בפעם, לפני שבועיים, אם אני לא טועה, ניסינו להגדיר מה זה אתאיסט. אז הבנו שיש גם אתאיסטים שמאמינים שייתכן שיש בורא, אבל שהבורא בעצם עזב את העולם, מה שנקרא. אז מה יש ש... כל מיני סוגים בתחום הזה. זה יובל, דאיזם, לא? מה זה? כן, זהו, זה דאיסט, אדם שמאמין שיש בורא, אבל שלא לא, לא מתערב כן. בבריאה שלו, זה נקרא דאיסט. אז מה זה אתאיסט? אז זהו, אז אתאיסט לפי ההגדרה של רוב האתאיסטים, זה מי שלא מאמין שיש אלים בכלל. אלים גם אני לא מאמין שיש. שזו יפה, ואז פה אנחנו איפשהו נתקלים באיזשהו אי הבנה של... זאת אומרת, אין בכלל ישות רוחנית שבראה את העולם. רגע, אז כשאנחנו מדברים פה על אבולוציה, אתה מסכים, מבחינתך כן, העולם בין 4.65 מיליארד שנה, לא. יקום הוא 13 ומשהו. לא, התפיסת עולם שלי מתחילה מיסוד אחר לגמרי. ראשית, אני הייתי מה שנקרא בזמנו, לפני 30 שנה או יותר, מה שנקרא אתאיסט. יותר חייתי במה שנקרא, בתחום של אריך פון דניקן, מרכבות האלים. בכלל, התייחסתי לזה שיש מציאות של עולם רוחני, אבל עולם רוחני בלי שום קשר למשהו אלוקי, אלא יש מציאות רוחנית, לא מציאות של משהו ישות רוחנית. אבל בפועל שלי היום, אחרי שמה שחוויתי, אתה אמרת שאפשר לדבר על כל נושא. כן. זה נכון? אני יכול לספר סיפור? אתה יכול לספר, אני רק לפני שאתה מתחיל את הסיפור, אני רק אומר שאתאיסטים מבדילים בין מי שנפגש עם הרעיון של האמונה של אלוהים וכולי, לבין מי שפשוט לא חשב על זה מעולם, ולמרות שהוא גדל בסביבה ספק דתית, או יכול להיות שגם גדל בסביבה חילונית, הוא פשוט לא חשב על זה מעולם, ולכן הוא לא מאמין. ואז יש מי שמבדיל ביניהם. אז אני רק רוצה להסביר לך שאנשים יבואו ויגידו לך שאתה לא היית אתאיסט, אז זה קשה להצביע על נקודת חוצץ בין שני הצורות האלה של אתאיזם, אבל אנשים יגידו לך שלא היית אתאיסט. אוקיי, בסדר. לא משנה, לא הייתי, הנקודה היא ככה, איך תפיסת העולם היום. אני אספר סיפור, וזה לאחרי שחזרתי בתשובה, 2-3 שנים אחרי, נפגשתי עם אדם שלימד אותי איך עושים עליית נשמה. אתם בטח שמעתם פה את הנושא הזה. אני לא. עליית נשמה זה נקרא כמו מסע, איך קוראים לזה? מסע אסטרלי? אסטרלי? שאדם במישור עוזב את האסטרלי. הגוף, עוזב את הגוף ומגיע מחוץ למשהו גשמי, בסדר? כן. עכשיו, סבי זיכרונו לברכה היה אדם דתי, והוא, היום הסתלקות שלו היה בל"ג בעומר. בפעם הראשונה שעשיתי את זה, אז הגעתי, לא אתאר את כל התהליך, הגעתי למקום שסבי בעצם לומד תורה. ובעצם מה שאני ראיתי שם, אני ראיתי את סבי יושב, לומד מסכת ברכות בדף ו', והוא מראה לי, כדאי לזכור את הפרטים, כי יש לזה ממש, כל פרט הוא נוגע לסיפור. מראה לי שכתוב שם בגמרא, ואהבת לרעך כמוך. והוא שואל אותי, למה כתוב, הרי כל מילה בתורה היא מדויקת, מדוע יש את התוספת של המילה כמוך? אם הוא רעך, הוא רע שלך. כל דבר שהוא שלך, ההתייחסות שלו היא כמו שאתה מתייחס אל עצמך. כמו הגוף שלך, מציאות של מה ששייך לך. אז מדוע יש את התוספת של כמוך? ואז הוא הסביר לי, רעך כמוך,
זה כאשר אדם אוהב אדם אחר, והוא בא וטוען, אני אוהב אותו, אבל הוא לא אוהב אותי כמו שאני אוהב אותו. אז הוא אומר, אז זה לא נכון, מכיוון שהאדם שאומר על השני, שאני אוהב אותו והוא לא אוהב אותי כמוני, השני הוא בעצם הראי של עצמך, הוא מגלה לך באיזה אופן אתה אוהב אותו, הוא כמוך, ואהבת לרעך, הוא מגלה לך כמוך, איך שאתה באמת אוהב אותו באופן פנימי. בקיצור, סבא שלי, אני הסתכלתי לתוך הלבושים שם בלבוש מה שנקרא כמו ג'לביה, זה מין לבוש אור, ואני רואה שבעצם אני מדבר עם דמות שאין בפנים גוף. אז אני אומר לו, סבא, למה לא רואה את הגוף שלך בתוך? אז הוא אמר לי, כי הנשמה שלי נמצאת למטה אצל רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא אמר לי, אתה רוצה לראות מה הולך שם? אז אמרתי לו, כן. זאת אומרת, תיכנס לי דרך הפנים של הג'לביה, ואני נכנס ואני יורד בעצם למירון. באותו זמן אני הייתי בעצם בירושלים, בגשמיות, הגוף שלי היה בגשמיות בירושלים, ואני רואה את כל האנשים רוקדים שם במירון, מסביב לספרי תורה, ושמחים, וגם אני רואה כדורים כאלה של אש, לא בדיוק כדורים, נעים ורוקדים יחד עם האנשים. וסבא שלי מסביר לי שזה נשמות שמגיעות גם כן לרקוד שם, ואז אני רואה דמות של אדם מסוים, שנראה מאוד מאוד פשוט, יהודי פשוט, וסבא שלי אומר לי, זה רבי שמעון, שהוא בא נשמה בגוף, בל"ג בעומר, ומסתובב בין האנשים שרוקדים. מאוחר יותר אחרי זה היה בתחילת הדרך שלי, מאוחר יותר אחר כך מצאתי בספר, בשני מקומות, אחד מצד הארי הקדוש, בר יוחאי בא נשמה בגוף בל"ג בעומר, ומצד צדיק אחר, ואני לא ידעתי את הדבר הזה, אבל מצאתי אצל ספר שצדיק אחר אומר את זה גם כן, שהוא נשמה בגוף, הוא בא בל"ג בעומר ונמצא בין הרוקדים. בכל אופן, כשאנחנו עולים למעלה בחזרה לגוף, אני אומר לו, סבא, איך אני יכול לדעת שכל מה שאני חווה עכשיו זה אמיתי? יכול להיות שזה דמיון. אז הוא אומר לי, בעוד שבוע, בשעה הזאת, אתה תעבור בשדה, ואתה תראה שם, ואתה תמצא פתק. הלו? גיא הצטרף, אל תיתן לו להפריע לך. היי גיא. אוקיי. אתה תמצא שם פתק. עכשיו אני כל כולי, בכל אופן נראיתי בחזרה, התלבשתי בגוף, ואני מחכה שבוע שלם, באותה תקופה הייתי, זה היה תחילת הנישואין שלי, אולי 3-4 חודשים אחרי שהתחתנתי, ואני מסתובב, אני מחכה, באותה תקופה גם לימדתי בתלמוד תורה מסוים בירושלים, ואני מחכה בכיליון עיניים ממש ליום הזה, ליום הרביעי, שאני אמצא איזה פתק שיוכיח לי שזה אמת. ואני מחכה לשעה, ואני יודע שבשעה שאני הולך בה לכיוון האוטובוס מהתלמוד תורה, זה הזמן שסבא שלי אמר לי, בשעה הזאת אני אמצא את הפתק. באותו זמן שאני עשיתי את אותה עליית נשמה שבוע לפני כן, זה אותו זמן שבשעה הזאת אני הולך. ולפי מיטב ידיעתי, אין בדרך שום שדה. ואני החלטתי שאני לא משנה כלום מההרגל הרגיל שלי, בכדי לראות אם זה אמיתי. יש לי דרך קיצור, שתמיד אני הולך כל יום לכיוון האוטובוס, זה היה קו 4, ובדרך קיצור, בעצם, זה מאחורי התלמוד תורה, ואז אני עובר בעצם שטח שהוא מגרש משחקים אספלט, ובין האספלט הזה לתחנת אוטובוס יש מבנה בית, שמאחורי הבית בעצם יש שביל עפר, והשביל עפר הזה במרחק מסוים, במרחב מסוים בין הבית לשביל עפר, יש קוצים קצת, ובצד השני יש עוד כמה שיחים, וצמוד לשיחים האלה של השביל עפר יש מגרש כדורסל, ואז כשאני מגיע לתחילת המשטח הזה, לפני שאני חוצה אותו, המשטח של האספלט הגדול, אני שומע קול
במחשבה, שאומר לי שבסוף האספלט, הכל בעצם מכוון כאילו את הראייה שלי, ואומר לי, אתה רואה את הסלע שנמצא שם. מתחת לסלע הזה, יש פתק. אני מגיע, ואני מוצא באמת דף. הדף, כתוב עליו, בעצם מבחן שניתן לילדה בבית ספר. ומה מסופר? יש שם ככה, יש סיפור ועליו יש שאלות. סיפור מספר על 3 חסידים שנכנסים למסעדה, שואלים את בעל המסעדה, מה יש לאכול ואיזה הכשר יש על זה, ובודקים טוב טוב איזה אוכל הם עומדים לאכול. אחרי שהם קונים את האוכל ויושבים לאכול, מתחילים לדבר על פלוני ועל פלמוני. ניגש אליהם בעל המסעדה ואומר להם, מה שאתם מכניסים לפה, אתם בודקים, ומה שאתם מוציאים מהפה, אתם לא בודקים. כביכול, אז הבנתי כביכול, אוקיי, הסבא שלי במחשבה אומר לי, שים את הפתק בתיק. תיק שהייתי לוקח איתי. אחר כך, זה בסדר? שומעים אותי? שומעים אותך, כן. אני פשוט חושב, אני מתחיל לחשוב על אינספשן. מה זה? אינספשן זה סרט שבו הדמויות נכנסות לחלום של מישהו אחר, והקטע, השיא הסרט זה שנכנסים לחלום בתוך חלום בתוך חלום, וזה מה שאני פחות או יותר מבין, שזה כאילו משהו מהקבלה שם. זאת אומרת, הייתה חוויה בתוך חוויה, לך סיפור בתוך הסיפור, יש עוד סיפור בתוך הסיפור, אתה מוצא דף שעליו כתוב סיפור, זה 7 קומות. תן לי לגמור את הסיפור, יש בזה משהו. בבקשה. עם זה עם הרכב הזה, שם נכנסים 4 דרגות. זה אינספשן, שיתוף חלומות. כן, אני יודע, זה חלום בתוך חלום בתוך חלום, עד שהוא מגיע לחלום שהוא בעצם הדרגה הרביעית, שאף אחד כמעט לא יכול לצאת ממנו, משהו כזה. בסדר, אבל אתה כרגע בדרגה השביעית בסיפור שלך, אז... בכל אופן, אני אמשיך, תן לי לגמור את הסיפור, זה במציאות, זה לא היה חלום כבר, הרי שבוע אחרי כן זה היה מציאות כבר. ואז אני אומר לעצמי, אוקיי, אז סבא שלי אומר לי במחשבה, תמשיך ללכת בשביל. עכשיו, השביל הוא בעצם הופך להיות, בעצם על פי ההלכה, זה נקרא שטח של שדה. ואני לא חשבתי על זה במשך שבוע שלם, שהשטח הזה, גם לא עלה לי בדמיון שהשביל הזה, ואז באיזשהו שלב סבא שלי בשביל אומר לי, שב על הגדר, יש גדר בין הגדר כזאת של אבנים, הוא אומר לי, שב, הוא אומר לי, תסתכל קדימה, בתוך השיח יש עוד פתק. אני מסתכל, אני רואה שם פתק נוסף. זה... דרך אגב, מיד אחרי שירדתי לגוף בשבוע לפני כן, פתחתי מיד את הגמרא בדף ו' במסכת ברכות, לא זוכר אם זה ו' או ז', לבדוק אם יש שם משהו ששייך ל"ואהבת לרעך כמוך". ולא היה. לא היה שום דבר שכתוב במסכת ברכות שם. בכל אופן, אני מוצא את הפתק הזה, בפתק הזה מסופר על ילד אחד, זה קטע מספר ילדים, פתק בעצם דף מספר ילדים, שכתוב שם הסיפור היה מבקש שהם יגידו לו סליחה ויגידו לו בבקשה, עד שהופיע עליו איזה אדם עם זקן לבן ואמר לו, אתה בעצמך לא מבקש סליחה, אתה בעצמך לא מבקש בבקשה, אז איך אתה מצפה שאחרים גם כן יבקשו ממך? אתה תתחיל לבקש סליחה ולהגיד בבקשה, אתה תראה שגם אחרים יתנהגו כך. אז אוקיי, אז אמרתי, אוקיי, אז זה מה שמכניסים לפה, ומדברים, זה "ואהבת לרעך כמוך", הנושא שדיברתי עם סבי, ואחרי זה, הפתק הזה, זה גם כן איך להתייחס אל הזולת, ואז סבי אומר לי, תסתכל מאחוריך, אני מסתכל מאחוריי, ואני רואה גלויה של זוג שרוקד ריקוד פלמנקו, ריקוד ספרדי. סבא שלי אומר, מה זה? אז אני אמרתי לו, זה זוג נשוי. אז הוא אומר לי, נכון. הוא אומר, תשים גם את הפתק הזה בתוך התיק. הגעתי לתחנה, ואז סבא שלי אומר לי, עכשיו תבין, אתה עכשיו נשוי 3-4 חודשים, וכל הזמן אתה מבקש מאשתך, שתגיד סליחה על משהו שלא בסדר, ושתבקש ממך, תבקש משהו, ותגיד בבקשה, אבל אתה בעצמך לא עושה את זה. זאת אומרת, מה שאתה דורש מאחרים, אתה בעצמך לא עושה. אז זה קישר את 3 הפתקים ביחד. ואז סבא שלי נתן לי הוראה. אמר לי, במשך חודשיים, על כל דבר שאתה תגיד לאשתך סליחה, וכל דבר תגיד בבקשה, ותראה את התוצאה. ככה במשך חודשיים, אני אומר לאשתי על כל דבר, אפילו שאני יודע ש100% אני צודק. הצדק איתי, אמרתי לה, סליחה, את צודקת, וכן הלאה.
אחרי חודשיים פתאום היא אומרת, התחלנו להתווכח מי צודק ומי לא, זאת אומרת, כל צד טען שהוא לא בסדר. וברוך השם, מאז ועד היום אנחנו חיים באושר ואושר. מדובר על הרבה שנים, ואני מקווה שזה ימשיך כך. בכל אופן, עברו שנים, ואני, דבר אחד הטריד אותי. במסכת ברכות, בדף ו' או ז', אני לא זוכר היום, לא מוזכר שם שום דבר שיש לו שייכות ל"ואהבת לרעך כמוך". סבי זיכרונו לברכה בחייו הוציא ספר שקוראים לו "ואהבת לרעך כמוך". ולא מצאתי שום קשר בנושא הזה בעמוד שאני ראיתי עם סבי למעלה, בעולם העליון. וזה לא יכול להיות שאין זהות בין הספרים. עבר זמן, וסיפרתי את הסיפור הזה למישהו, ישבתי איתו בכולל, וסיפרתי לו את הסיפור. ואז הוא אומר לי, אתה בדקת בתלמוד ירושלמי? יש תלמוד בבלי ותלמוד ירושלמי. פתחתי את תלמוד ירושלמי, בתלמוד ירושלמי מסופר שם סיפור על רבי עקיבא, שהוא זה שאומר שוואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה, אז כתוב שם סיפור עליו ועל עוד תנא, שהם הלכו בבוקר להשיג כסף לזוג שעומד להתחתן. זה סיפור. עכשיו, זה לא חלום בתוך חלום, זה מה שקרה במציאות. לגביי, אני חוויתי את זה על בשרי. אז זה קשה לי להיות אתאיסט. בקיצור, זה לא הסיפור היחידי שחוויתי בחיים. יש מלא, על ימין ועל שמאל. התחלת את כל הסיפור הזה אחרי שחזרת בתשובה. ברור. אז... אני אומר גם אם ינסו לשכנע אותי, גם אני חוויתי חוויות נוספות, אתה תבין שאני נכנסתי לעולם, זה לא פעם יחידה שעשיתי עליות נשמה. אני ראיתי דברים שאנשים אומרים לי, פשוט בחוסר, הם לא עשו מאמץ בכדי להשיג את הדברים האלה. כשלא עושים את המאמץ, לא משיגים אותם. בסדר, אבל קודם חזרת בתשובה, אז קודם קיבלת לעצמך את האפשרות שיש חוויות שכאלו. נכון. ואז חווית אותם. לא. התהליך של החזרה בתשובה שלי היה מתוך חוויה הפוכה, בדיוק הפוך. אני הייתי חסיד של משה קרוי. שזה אומר מה? אין לי מושג מזה. הוא היה פילוסוף ישראלי, שהטענה שלו הייתה שלי ושלך שלך. זה הרעיון הכללי של הפילוסופיה שלו. הוא אחרי זה חי באוסטרליה תקופה מסוימת, הוא גם התאבד בסוף. אבל אם תרשום משה קרוי אצל גוגל, אז אתה תראה מי הוא היה. הוא הולך בעצם על הרעיון של איין רנד, הסופרת. זה יכול להסביר משהו. מה זה? זה יכול להסביר משהו, למה הוא... הדברים שהרגע אמרת שלא נשמעים קצת עקומים. אבל הוא נחשב פילוסוף רציני, דרך אגב, בעוד תקופתו. גם בתקופתה איין רנד נחשבה למשהו. היום לא ממש, רק לחסידי הכת שלה. בכל אופן, התהליך שאני עברתי זה לא היה התהליך התהליך של החזרה בתשובה שלי זה היה מתוך שחוויתי חוויות שהם גרמו לי כמעט ממש לאבד את השפיות, כי אני חוויתי חוויות לא ריאליות. וזה גרם לי להבין שיש מעבר לתפיסת עולם הרגילה שאני רואה את העולם. החוויות באו לא מצד שאני עשיתי איזה פעולה. רק אחר כך, כשאמרתי, אוקיי, אז הדתיים כאן מדברים על דבר אחר ממה שאני חושב, אני אלך לראות על מה הם מדברים. בסדר, אז היו לך חוויות כלשהן, אבל מה גרם לך לבחור טוב, אני מניח שגדלת בבית יהודי, או לפחות. נכון. יהודי מסורתי, אם לא יהודי דתי. לא. אני הייתי בשומר הצעיר. הלכתי בהתחלה שהתגייסתי, עזבתי את השומר הצעיר כי הגיוס שלי היה לקורס טייס,
נכנסתי לקורס טייס, הודחתי מקורס טייס, הגעתי לחיל הים, שירתי 3 שנים בסטילים, עשיתי מילואים בחרמש, בעצם עברתי את 3 החילות. עד שנולדו לי 6 ילדים, ואז כבר שחררו אותי מצה"ל. 6 ילדים, ואז חזרת בתשובה. לא. אני חזרנה לפני. כי אתה אומר פה דברים, ואתה מזכיר כל מיני דברים שמאפיינים אורח חיים דתי, ואני לא סגור על מה בא לפני ומה בא אחרי. אתאר לך, עד גיל 24 חייתי חיים לא דתיים. אוקיי. בלשון המעטה. אני הייתי מהחבר'ה שרוקדים מול המסך של המופע הקולנוע של רוקי. אם זה אומר לך משהו. זה לא אנטי דתי. לא אנטי דתי. זה לא שייך, אני רק אומר לך באיזה תחום של סגנון חיים חייתי, זה הייתי... ברגע שסגנון החיים שלך הוא לא דתי, זה לא משנה מה זה, כל עוד זה לא אנטי דתי. אם זה אנטי דתי, אז אתה באמת באיזה... אני לא סבלתי את הדתיים, אני הייתי מאלה שהיו מוכנים לקחת בוטים חרדים שצועקים שבס. בלופרינט, אתה יכול להסביר את עצמך? כאילו, מה ההבדל בין אנטי לבין לא אנטי? זה די מדבר. ובלופרינט, היום אני מודע לזה שכל יהודי בעצם, כולל אתה וכולל כל אחד ששם שהוא טוען שאתאיסט, אני מודע לזה שבעצם, הם בעצם לא מודעים ליהדות. לא, מה שאני מדבר עליו זה רק ההבדל בגישה, צורת החשיבה וההתנהגות בעיקר, שאם לא הלכת להתגרות בדתיים, ולא היית שותף בפעילויות שהן אנטי, זאת אומרת, לעשות בכוונה נגד דתיים, זה ממש לא משנה אם העדפת להתלבש בתחפושות וללכת לקולנוע, או רק לשבת על חוף הים ולהסתכל על השקיעה, זה ממש לא משנה. תראה, אתה מנסה למצוא... הלו? כן, אני לא מנסה למצוא, אני רק אומר האמירה שלך זה אוקיי, אתה מנסה למצוא כביכול שהיה לי איזה רקע קודם, שבאיזושהי צורה, הרקע הקודם הזה לא היה קיים. לא, מה שאני אומר זה שאני רק נתפסתי למשפט אמרת שהיית לא דתי בלשון המעטה. אני אומר שברגע שאתה לא דתי, אין יותר או פחות מזה, אלא אם כן אתה בפועל הולך ומבצע פעולות אנטי דת בכוונה. זה אולי להגיד, הייתי מעבר. כל מה שאני עושה לפני זה... מה המשמעות של זה? לופרינט, אני מנסה להבין כאילו מה המשמעות של מה שאמרת עכשיו, כאילו מה... לדוגמה... לא, הבאתי את הדוגמה להפגין, אבל מה המשמעות? כאילו, לאן אתה מנסה לחתור בזה, כאילו? אני אומר שלהגיד הייתי לא דתי בלשון המעטה, זה אמירה שהיא סתמית, היא לא אומרת שום דבר, אלא אם כן אתה אומר, הייתי אנטי דתי והלכתי ועשיתי ככה לדתיים, אתה בסך הכל לא דתי, זה לא... הוא לא, הוא אמר את זה בהקשר אחר, הוא לא אמר לך את זה בצורה שגרתית או לא שגרתית, כל עוד השגרה שלך לא הולכת לפגוע באנשים אחרים. אוקיי, הוא אמר את זה אבל בהקשר אחר, אם הבנתי, אני לא יודע, אתה כאילו, איזה פן אתה נותן למה שאתה אומר עכשיו, אני כאילו, מה... אתה משייך את מה שאתה אומר עכשיו למשהו, כאילו... יש לי בעיה לשונית. אני נתפס למה שאנשים אומרים. אני מקשיב למה אנחנו שאנשים אומרים, ופחות... אוקיי, 100%. הלו? כן. לזה אנחנו משוחחים. לפעמים צריך... איך להסכים על ההגדרות. לפעמים לא צריך להסכים על ההגדרות, אנחנו מובנים. אין בעיה שתטפל. אני יודע, ולכן אמרתי, זו בעיה פרטית שלי, אבל אני מצטער, כל עוד אני בשיחה, אתם תאלצו לשים לב אליה מדי פעם. אני שמתי לב אליה, אבל בסדר, אבל
זה לא, אתה לא, זה איזשהו טיעון, זה נשמע כמו איזשהו טיעון שבא להגיד משהו, בגלל זה שאלתי כאילו למה התמקדת בזה. כן, גם לי זה נשמע ככה. הטיעון הוא שהאמירה הזו לא מוצאת חן בעיניי, כי אני חושב שהיא מוגזמת. באיזה בחינה? תן לי רגע, אולי אני צריך להמציא איזושהי דוגמה מקבילה. למה זה צרם לך? אני רוצה להבין, כאילו, למה זה צרם לך? באיזה הקשר? הנה, אני חושב שיש לי דוגמה. לדוגמה, מישהו שהיה טבעוני והפסיק להיות טבעוני. זאת אומרת, התחיל לאכול ביצים ובשרים וזהו. אוקיי. אז להגיד שהפסקתי להיות טבעוני בלשון המעטה, זה מעיד שעשית משהו מעבר ללהתחיל לאכול בשרים. זאת אומרת שהתחלת, לא יודע, להתפרץ לאירועים של טבעונים ולפתוח מנגל, או להפריע לאנשים בצורה תקיפה. אני לא חושב שדרור הלך לכיוון. הבנתי, אבל מה הפואנטה פה? לא הבנתי. לא, שומעים אותי? האמירה, הייתי לא דתי בלשון המעטה, ומה שאתה מתאר, זה השתתפתי בפעילות חברתית שכללה תחפושות, זה לא כזה סיפור גדול, זה לא משהו מיוחד, זה בסך הכל... בסדר, אבל אני מנסה להבין את ההקשר. אני אגיד לך משהו. אז בכלל, למה אני אומר לך מה ההקשר? אני יכול להגיד למישהו, תשמע, נסעתי לחולון. בסדר, נסעת ברכב לחולון. אחד זה יעצבן אותו, ואחד זה לא יעצבן אותו. זה שזה יעצבן אותו, בגלל אני לא פנוי ואני לא נוסע לחולון. זאת אומרת, איזשהו, למה זה הפריע לך? אתה מבין? לא הפריע לך, למה זה עורר את תשומת לבך, כאילו? אתה מבין מה אני רוצה להגיד? למה זה עורר את תשומת ליבי? אני באמת לא יכול להגיד לך, ככה המוח שלי עובד. הנקודה היא שאני מקשיב למה שאנשים אומרים, יותר למה שאנשים מתכוונים, וזה לחצתי על כפתור. אוקיי, אז יפה, אבל אני אגיד לך למה, תראה, אתה, שים לב מה קורה פה. אתה נתפסת בבור... אללהו אכבר. עכשיו, אתה כאילו שמת דגש על משהו שאתה אמר, ואני שם עכשיו דגש על הדגש שאתה... אללהו אכבר! מה זה שם? מישהו התפרץ לשידור ורצה להגיד לנו. הבנתי. תגידו, אתם שומעים אותי שם? כן, אני שומע טוב. עכשיו... הלו? שומעים אותי שם? שומעים טוב, דרור, שומעים טוב. אז... בסדר. פשוט הסוללה שלי. אתה בעצם שים לב, הרי כל מה שאמר, שמת לב רק לזה. עכשיו אני שמתי לב שאתה שמת לב, אוקיי? גם אני שם לב לדברים מסוימים, אבל בעצם יש לנו איזשהו, אנחנו לא... נכון, יש דברים שאנחנו עושים בלי להבחין, אנחנו לא כל דבר יורדים לרזולוציות, כי אחרי זה המוח יפוצץ. אנחנו נותנים לפעמים זרימה לדחפים שלנו, אנחנו לא שאת עצמי כל הזמן, למה הסתכלת על זה? למה הסתכלת? אנחנו לא שם, אבל כשאנחנו מדברים בהקשר מסוים, אני חושב שיש איזו משמעות, למה הדבר הזה... אני יכול להסביר למה אני אמרתי בלשון המעטה? בבקשה. לא, אני לא, זה לא עניין אתה. זה חשוב, זה חשוב. נראה לי בדיוק מה שלך נראה שם, שבלופרינט בעצם ניסה לחפש איזושהי סיבה מקדימה לזה שאני נהייתי דתי. אבל דרור, כך זה נראה לי. אז אני הוספתי, זה מה שנראה לי. דרור, אני יכול להגיד משהו? כן. דרור, אני רציתי לשמוע את זה מבלופרינט, לזה שאלתי את השאלה הזאת. You guys know Amber Endurance, Allahu Akbar, you guys blew up the Twin Tower. אבו לאדן, לך לסעודיה, תפציץ ותחזור, יא טמבל. רק אמר שאללהו אכבר, זה בסדר. אללהו אכבר בקונוטציה שלו, הוא לא אמר את זה במסגד, הוא אמר את זה פה. אז אתה מבין, אני מנסה להגיד, כאילו, ברור, למה אני שאלתי בלופרינט? גם אני רציתי לדעת אם הוא ראה בעצם איזושהי נסיבתיות
בין מה שאמרת לבין המסלול העתידי שבסוף יביא אותך לחזרה בתשובה. אין כן, שום זה מה שאני חש, קשר זה מה שאני בכלל. חש. אין שום קשר בכלל. אין שום קשר. אוקיי, אני חשתי את אותו דבר, מה שהוא חש. רגע, מי? אני לא איך קוראים חשתי, לשני שם? תראה, אני לא חשתי, אני בכל דבר, אני דוגל בנהל שיחה, אוקיי? רגע, אתה חגי? כן, אני גיא. גיא, אוקיי. כן, אני גיא אל, שמופיע באתר, כאילו, בקבוצה. אם אנחנו מנהלים פה שיחה, אז אני חושב שכן יש משמעות לכל מה שאנחנו אומרים, כי בעצם עומד מאחורי זה משהו, שכאן עומד מאחורי זה משהו, ועוד ועוד ועוד, שכאן מביא לאיזשהו כוונה שבשבילה אנחנו בעצם נמצאים פה, אוקיי? ככה אני חושב, אנחנו לא אומרים את זה בפועל, אוקיי? אני חושב שאני יודע, אולי אני יכול להסביר לכם על מה אני חשבתי. אני חשבתי על אין ספור מקרים אחרים שבהם אדם דתי אומר, אני הייתי סופר חילוני. וזו השפה שאני שומע. אבל מה שדרור תיאר, זה הוא אמר על עצמו, הייתי לא דתי בלשון המעטה, שזה כמו להגיד, הייתי מאוד מאוד לא מאמין, מאוד אתאיסט, שזה גם כן אמירה שאין בה משמעות. אתאיסט זה להיות בלי משהו. אתה לא יכול להיות מאוד מאוד בלי משהו, כי בלי משהו זהו. ואז הוא תיאר את העודף הזה, את היותר שלו, בהתנהגות שגרתית לחלוטין, אם כי לא לגמרי נפוצה. ועל זה מה שאמרתי, זאת אומרת, בעצם לא הייתה משמעות למה שאמר, זה הבדלה ללא הבחנה. הבנתי, אתה רוצה שאני אתחיל לספר לך דברים? אני פשוט, זה לא... לא תספר לי שום דבר, אני רק אומר... אני אגיד לך משהו... אני חושב שהוא הסביר את עצמו די טוב, אני הבנתי, כאילו, רצית לדעת, כאילו, אם בן אדם מגדיר את עצמו, אז למה הוא לא, כמו שאמרת, למה הוא לא מפגין עושה מנגלים בטבעונים, כאילו. אני אומר שהאמירה הזו היא מטעה או שגויה. בסדר, אוקיי, בוא, אני מסכים איתך. בלופרינט, אני מסכים איתך. אבל היא לא מטעה ולא... הייתי אדם הכי... אני חושב שלא, אני חושב שתתחילו לצאת במסגרות החשיבה האלה, כי בחברה שלנו יש מספר משמעות לביטויים כאלו ואחרים, אוקיי? נכון. כשאני אומר לא דתי, אז אני מכוון, כל אחד מהסיבה שלו אחרת שלא דתי, אבל זה הביטוי שהוא בחר, כי הוא לא דתי. ברור. הסיבה שעומדת מאחורי היא הדתיות, הסיבה שעומדת מאחורי הדתיות, הוא דיבר על השורה התחתונה בעצם. כשאתה אומר... אני לא הייתי דתי גם, אבל כנראה שלא מתה סיבה שדרור לא היה דתי. כשאתה אומר, הייתי לא דתי... אני לא סבלתי את החרדי... אני אגיד לך, רבי עקיבא כתוב עליו, שהוא אמר, לא היו נותנים לי לחי של חמור, הייתי שוכנו נשיכת חמור. תנו לי תמיד חכם, השכנו נשיכת חמור, זה מה שאמר. אוקיי, אני לא הבנתי את כל הקטע הזה בכלל. אפשר להמשיך אבל? כמו הרות שזה, כן, הוא פשוט... יש בתשדורת? כאילו, כן, אני מסכים עם גיא, שפשוט צריך להבין את הכוונה ולהמשיך, כאילו, העיקר... כן, אני חושב שהרבה בשיחה, רוצים גם את ה... הרי אנחנו לא עכשיו מבודדים, אנחנו לא עכשיו... יש נטייה בדיונים האלה, לקרוא, ולשכוח מה המשמעות החברתית. כן. אני חושב שיש איזושהי נטייה או השפעה בשיחות האלה, לבודד את הדברים כפי שאנחנו מבינים אותם מבחינה חברתית, ולדעתי, היות ואנחנו אנשים חברתיים, אנחנו צריכים לתת כן מקום למשמעות החברתית, אוקיי? אני אתן לכם, אני יכול לתכם הרבה דוגמאות, למשל, יצא פעם לדבר עם איזה מישהי, אז אם לא כזאת, דרור עזב את זה, עזב את הקבוצה, כאן התנתק לו. הוא נפל, יכול להיות שיש לו בעיות בתקשורת. אני רק רוצה להגיד... נגמר לו הבטריה, אני חושב, הוא דיבר קודם על הבטריה.
לפני שאתה ממשיך אל החברה, אז למשל, קח בחשבון שיש אנשים אוקיי. שמגיעים מחברות שונות. יש הרבה חברות בעולם, יש הרבה חברות בתוך מדינת ישראל. אני מסכים איתך, אבל יש, תראה, אנחנו חיים בעולם פלורליסטי, אוקיי? אבל עדיין יש איזשהו מתווה להנהגה הכללית. איך אומרים, אנחנו נמצאים בתוך גדול, בתוך דבר שלם שהוא גדול מסך על הקו, אוקיי? כן, לא באיזשהו מקום מצאתים לתזמורת כללית חברתית. עדיין לחלקים השונים יכולים להיות השקפות שונות. וזה אתה חייב לזכור. השקפה שלי היא שונה משלך. אנחנו חיים בחברות שונות, אתה ואני. אני מסכים איתך, אבל יש קווים מאוד ברורים בכל חברה. דבר שמשתף בעצם את כל החברה. כן, אבל הקווים האלו יכולים להיות שונים בין חברה לחברה. כן, אבל עדיין, אז מה מייצג אותנו כחברה אם אנחנו שונים? מה בעצם מתחם אותנו בתוך ההגדרה חברה בעצם? אנחנו שותפים במדינה, אנחנו שותפים בהיותנו אנשים. אנשים זה גם כללי. כן, כן, אבל החברה יכולה להיות משהו יותר פרטי. ואז אני מזהה אותך כאדם, בעל רצונות ותחושות דומות לשלי, אבל העולם החברתי שבו אנחנו חיים שונה. אתה צודק. אני אתן לך דוגמה מאוד פשוטה. בא אחד לרבי עקיבא, ואמר לו, בא אחד לזה, לשמאי, או לא זוכר, לילל, לא משנה. אמר לו, תלמד את התורה על רגל אחת, אוקיי? עכשיו, הרגל אחת זה ואהבת לרעך כמוך. אמר לו, 120 שנה אני לומד את הדבר הזה, אתה רוצה ללמוד? אמר לו, בכל זאת, אמר לו, כמוך, עכשיו לא תלמד את זה 120 שנה. אבל יש עוד עניין. עכשיו, נשאלת פה שאלה בעצם, מאיפה אני יודע מה החבר שלי אוהב? בא רבי עקיבא ומתקן, אומר, אתה יודע, לפני שאתה אוהב אותו, מה ששנוא עליך, תעשה לחבריך. זה דבר מאוד כללי, הוא נכון לכולם, אתה מסכים איתי? כן. בדיוק, אז יש איזושהי הסכמה, נכון שאני לא יודע מה אתה אוהב, אני לא יודע מה אתה, עכשיו, למשל, אנחנו נקרא עכשיו, מה זה מוסר ומה זה רצח, אז זהו, מה ששנוא עליך, תעשה לך. אין פה הסכמה. מה ששנוא עליך, תעשה לך. לא הבנתי, עוד פעם. אני יודע, המשפט הזה נשמע טוב, אבל אתה ואני לא מסכימים עליו. תן לי דוגמה, למה אתה לא מסכים? למה אני לא מסכים? יש שיר קצר של, לא זוכר איך קוראים לו, וואי, ברח לי שמו. זה באנגלית, אני אנסה. אוקיי, בכל מקרה, בלופרינט, היות ואנחנו לא יודעים את המוצא ואבטלה, אז בא רבי עקיבא אומר, מה ששנוא עליך, תעשה לחבריך. תנסה להבין את זה מהצד ההפוך. עכשיו, אוקיי, אז זה בעצם... בדיוקים, סליחה, גיא. זה ככה, יש סיפור, זה לא בדיוק רבי עקיבא, זה מדובר פה על... רבי עקיבא אמר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. זה אמרה של רבי עקיבא. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך, זה אמרה שאמר הלל למי שאינו יהודי. אמרתי, התחלתי להגיד הלל והתבלבלתי, אבל בגדול כאילו אנחנו מבינים שאהבת לך כמוך, אמרנו, אנחנו לא יודעים מה חבר שלי אוהב, אז אומרים לחדדים, מה ששנוא עליך תעשה לחבריך. לא, זה שונה, זה משמעותי. כי אהבה היא נתינה. מה ששנוא זה לא לעשות. זה שני דברים שונים. אבל כשאני לא יודע מה אתה אוהב, אני צריך כבר לדעת מה אתה שונא. אוקיי? זהו, זה פשוט, כאילו, אני לא יודע מה אתה אוהב. יש שני דברים, יש סור מרע ועשה טוב. בדיוק, נכון. מה ששנוא עליך זה סור מרע. עשה טוב זה ואהבת לרעך כמוך. הסור מרע זה מה ששנוא עליך תעשה לחבריך. מה זה? סור מרע זה מה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך. כן, אוקיי. נכון, תמיד, אני, אתה יודע, למדתי מאוד כלל מאוד מאוד מעניין, חשוב בתורה, לימדה אותי, כשאתה לא יודע מה לעשות, תדע מה לא לעשות. אוקיי, תתחיל מעליו, בגלל זה התורה התחילה קודם כל מהחושך. שב ואל תעשה עדיף מעשה. זה עדיין לא עוזר לך, כי אתה עדיין צריך להתממשק עם שאר החברה. ואז, אם אתה עושה מה שאתה חושב אם אתה עושה משהו שלא שנוא עליך,
יכול להיות שזה שנוא על מישהו אחר. לא, אני לא דיברתי על זה. דיברתי מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. הרי לא יודע מה... נכון, אבל אתה עושה משהו שהוא לא שנוא עליך. אוקיי, נו, אז... יכול להיות שזה מה ששנוא על חבריך. עוד פעם, מה שאני לא עושה... מה שאתה כן עושה, אתה עושה משהו שדווקא אהוב עליך. אתה לא עושה מה ששנוא עליך, אתה עושה מה שאהוב עליך, אבל מה שאהוב עליך לא אהוב על חברך. נכון. לזה אני אומר לך, מה שאהוב עליי, אני לא יכול לתת לו, כי יכול להיות שהוא לא אוהב את זה. אז מה זה ואהבת לך כמוך? איך אני יודע מה זה ואהבת לך כמוך? כי אני לא יודע מה הוא אוהב, יכול להיות שמה שאני אוהב, הוא לא אוהב. יפה, אתה שואל את חברך, ואני אציע לך משפט חלופי לשניהם, שזה, עשה לחברך כאהוב עליו. כאהוב עליו, ואם זה שנוא עליך? זה אהוב עליו, ואם אתה עושה את זה בשבילו, זה מראה חברות, זה מראה הקרבה, ואם זה שנוא עליך? מחזק את הקשר ביניכם. אבל אם זה שנוא עליך, תענה לי אם זה שנוא עליך. זה עדיין מחזק את הקשר ביניכם, אם אתה מוכן לעשות את זה. אז מה חשוב פה, העקרונות שלך או החברות? אבל לא ככלל החיים. אולי זה מה שגיא מנסה להגיד. אז מה חשוב לך, רק החבר או גם העקרונות שלך, אם זה שנוא עליך? אני אתן לך דוגמה מאוד מאוד קשה. הכל כמובן תלוי באנשים ותלוי במצב. אז בגלל זה אומר בלופרינט, אנחנו חייבים בתור חברה להחליט... נניח שיש שני חברים טובים מאוד, מילדות. אחד מתחתן עם מישהו מאוד יפהפייה, כשהחבר השני מאוד חושק באשתו של החבר, הוא אומר לו, שמע, אני רוצה את אשתך ללילה. מה הייתם עושים? הרי זה שנוא עליי. מה היית עושה? בלופרינט. רגע, מי אני במצב הזה? בלופרינט, אני שואל אותך שאלה. יש אדם... לא הבנתי את השאלה, לא הבנתי מה אני במצב הזה. לפי הדוגמה במצב הזה, האם היית אומר, הולך לאשתך, אומר לה, שמעי? אומנם זה שנוא עליי, מה שאתה נראה. רגע, החבר חושק באשתי. אני רק רוצה להבין לזה אמרתי לך, דרור, צריך אותו משהו אחר, דרור. כי הוא חבר שלך. דרור, לזה אתה צריך אותו משהו אחר, לזה אמרתי, הרי מה בלופרינט אמר? תעשה לחבר שלך את מה שהוא אוהב, אם זה שנוא עליך, אם החבר שלך נותן לך את אשתו, וזה שנוא עליך, אז מה עשית פה? הבנת? אוקיי, אתה באמת. זה הכוונה. לזה אמרתי, כאילו, לזה תיתן דוגמה גסה. אוקיי, כדי שנבין. הבאתי דוגמה קיצונית. איפה הגבולות? זו הדוגמה קיצונית שהתאימה לכותרת, למשפט שבלופרינט אמר. לעשות לחבר שהוא אוהב, שאחרי שאתה טוב, אם אתה שונא את זה, הוא רוצה שם... כאילו, אם הוא נותן לך סתירה והוא נהנה מזה, אז תן לו גם את הלחי השנייה. לא, הוא אומר לך עכשיו, לך תגנוב לי מההוא. מה זה, הוא אוהב לגנוב, אז מה, יגנוב בשבילו? כאילו, חז"ל, תדע לך, בלופרינט, חז"ל היו מאוד מאוד מוגדרים. לא. המשפט היה, עשה לחברך. לא תורה לחברך, אלא עשה לחברך. אוקיי, מה שהוא אוהב. כן. אוקיי, עכשיו מה אתה רוצה, שכל רגע נשאל אותו מה הוא אוהב ומה הוא אוהב? כן. לפני שאתה עושה למישהו משהו, אתה שואל אותו אם הוא מעוניין בזה. אם יש אהבת אמיתית, אז יהודי יכול להרגיש את מה שהשני אוהב. וזה לא משנה, כשאבא אוהב את הילד שלו, זה משהו פנימי, זה הרגש, הדבר הזה. אתה מקרטע קצת, קבל את המצלמה הזה, נחסוך לך בכוח. אני עוד פעם עם מצלמה? כן, אתה עם מצלמה כברירת מחדל, כי אתה משתמש בטלפון. קיביתי. כי ניתק לי הפלאפון, אז כשנכנסתי שוב. אני אומר שזה... העניין של אהבת הזולת היא, כשבן אדם אוהב באמת השני, הוא מרגיש מה השני זקוק. זה תחושה פנימית. פעם קדוש ישב בחדר, ונכנס שם איזה מישהו לחדר הזה, שהיו שם עוד אנשים, והוא חשב, מה, באמת הוא יכול לדעת מה שאני חושב הבעל שם טוב? אז הבעל שם טוב צעק לו, הוא חשב את זה בראש. אז הבעל שם טוב אמר לו, מקצה החדר, כאשר יש אהבת ישראל אמיתית, אפשר לדעת מה השני חושב. זאת אומרת שאין לי אהבת ישראל אמיתית.
לא. אתה לא היחידי, אנחנו... זה לא נכון, לא נכון. בלופרינט. אני לא יודע מה המצב שלך. אני יודע על עצמי שאני חסר באהבת ישראל. אני יודע את האמת. יש לי אהבת ישראל, אני מרגיש שאני אוהב, אני מאוד אוהב אנשים והכל, אבל חסר לי באהבת ישראל. תמיד יש מה להוסיף. בסדר, אתה יודע, אנחנו נמצאים במסגרות כאלה שאנחנו לא תמיד, אין מה לעשות, זה חלק, אתה יודע, אנחנו קורבן של הדור, צריכים לעבוד על זה, אתה יודע, אומרים בתורה שהחושך קודם לאור. וכל כל חי מתחיל מהחסר, איך אומרים, ואי ערב. מה זה ואי ערב? הכל בערבוביה. אי בוקר, הכל מבוקר. אוקיי? החושך קודם לאור. ובא שלמה אומר ומחדד שיש יתרון, אומר יש יתרון לחוכמה מן הסכלות, כי יתרון האור מן החושך. הוא לא אומר מהחושך, מן החושך. יש יתרון לאור שהוא בא, זה כמו שאחד שהיה אלים, פתאום הוא נזהר, וזה אחד שבכם לא היה אלים, לא דרך על ג'וק. פה אתה רואה איזשהו חינוך, אור שבא מתוך חינוך פנימי, אוקיי, עצמית. זה אור יותר יקר, אוקיי? לכן יש יתרון לאור הזה, למה הוא יכול להסביר עכשיו למה לא להיות אלים. זאת אומרת, זה אור שבא מתוך החושך. יש הבנה כאילו מה שאמר. לא הבנתי שום דבר מהאור בחושך הזה. אני אסביר לך. התורה אומרת, ואי ערב, ואי בוקר, אוקיי? אז אומרים, ואי ערב, זה הכל בערבוביה. ואי ערב, הכל בערבוביה. חושך, שבחושך, הכל מעורבב, אין לך הפרדה של דברים, אוקיי? כחושך. ואי בוקר... לא, למה שערבוב של דברים בחושך? תביא לבד. המילה ערב באה מהמילה ערבוב, כי בחושך לא מבדילים בין... אני לא בטוח. כן, בדקתי את זה. ואי ערב, ואי בוקר, אוקיי? הכל בערבוב, בחושך הכל... אוקיי? לכן זה ואי. אדם בחושך לא יכול להפריד בין פריטים, כי החושך מסתיר לו, הוא ממשש בחושך בגלל שהכל מעורבב. עכשיו, תלך לפרדס, תסתכל על עץ, אתה לא מבחין את בין הרווחים, בין העלים, הכל כזה מעורבב, הכל ביחד, אוקיי? אין גבולות. פעם היינו במילואים בלילה, ישנו בשדה באמת מתחת לעץ, והיה שם פרפר ענק, תלוי על הזה, ומישהו התקרב אליו ממש בפחד, והוא נתן לו מכה עם הקט של הרובה, והתברר שזה מישהו שתלה שם את התחתון שלו בשביל שיתייבש. אוקיי, אז בקיצור, מה שרציתי להגיד, ואי בוקר. אז בא שלמה המלך אומר, וראיתי שיש יתרון לחוכמה מן הסכלות, כיתרון האור מן החושך. שלמה המלך לא אומר שיש יתרון לחוכמה מן הסכלות, הוא אומר לא, יש יתרון לחוכמה שבא מן הסכלות. אדם שיש לחוכמה הזאת ערך יותר, יש לה יותר משמעות. אדם שיש ערך לאור דווקא כשהוא בא, אדם שהיה אלים ועכשיו הוא לא אלים והוא בעל משמעת, זה עושה יותר רושם מאדם שבכם לא דרך על ג'וק, ואיך אומרים? זאת אומרת, זה שהיה אלים ועכשיו הוא מעיד על חינוך עצמי, הוא יכול גם להסביר את זה לאנשים. אוקיי, יש לו יכולת יותר לרדת לפרטים, להבין את המשמעות, כי יש לו עכשיו נקודות השוואה. יש יתרון לאור מן החושך, דווקא כשהוא בא מן החושך. כמו נרקומן, שהוא מדריך נרקומנים אחרים, אחרי שהוא הפסיק להיות נרקומן. בדיוק, אתה מבין? זאת אומרת, יש אחד, זאת אומרת, זה עושה יותר רושם, אוקיי? דווקא אדם שחי בחושך. החינוך העצמי הזה, המשמעת העצמית, אומר, בוא נאדם מפעיל, זה אור שנרגש על ידי התמודדויות, יש לזה ערך, יש לזה חותם אמיתי, יש לזה, אני קונה את זה, אתה מבין? תגיד לך, לא, פיס, לאב, אוקיי. אני חושב שהבנתי, אבל כבר שכחתי איך הגענו לזה. עכשיו אנחנו בחושך. אני אגיד לך איך הגענו לזה. הגענו לזה כשאמרנו שאנחנו לא יודעים מה צריך לעשות, אנחנו צריכים לדעת מה לא צריך לעשות. כי בעצם בתורה, הלא, הוא קודם לכן, כן? אומרים סור מרע ועשה טוב. אני לא יודע מה טוב, סור מרע. התורה התחילה בחושך. התורה מתחיל, אתה לא יודע מה לעשות, תדע קודם כל מה לא לעשות. אוקיי, יש איזה... אתה יודע, על פי החסידות אומרים שעל ידי זה שאתה עושה טוב, בלאו הכי אתה שר מהרע. אוקיי, בסדר, אבל זה מדרגות, אתה יודע.
הרי זה המדרגות, הרי סור מרע זה להציב גבולות בעצם, אוקיי? והתורה... בסדר, אבל מה שאני אמרתי זה יותר לכיוון של איך אנחנו יודעים מה טוב ומה רע, כשאנחנו מדברים על מישהו שאנחנו לא יודעים מה הוא רוצה. אתה עכשיו, קודם כל, אני מבין אותך, עכשיו, קודם כל, יש תחומים, אוקיי? יש אחד שהוא קוצ'ר, יש אחד שהוא פסיכולוג, יש אחד שהוא ככה, אנחנו חברה מגוונת, אני חושב שבשביל גם לעזור לבן אדם, הוא גם צריך להושיט את היד לעזרה, אוקיי? אני לא יודע מה אתה רוצה, אבל אני לא עכשיו אתחיל להגיד לך, אני אתן לך דוגמה, אוקיי? אני עוסק בתחום הרפואה האלטרנטיבית, אוקיי? ברפואה סינית שזה קשה לי מאוד עם זה, זה לא רק לי, אוקיי? אז זה לא עכשיו ננסה לחפש לי חולים, אוקיי? אדם רוצה עזרה, אני עוזר לו, אוקיי? זה יכול להיות בכל דבר, אבל זה להיות חבר טוב, זה להיות איש טוב, להיות איש חם, להיות איש חברתי, תקשורת, לקבל את הזולת, לתת מקום לאנשים. אתן לך דוגמה פשוטה, לא להיות כל הזמן סנטר, אוקיי? אומרים למה השם נקרא מקום? אתה רוצה להתחבר אליו, תהיה גם מקום לאנשים. תראה משהו מעניין שהקבלה אומרת, שכשהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם, הוא צמצם את אלוהותו. צמצם, זה חוק הצמצום, זה אחד החוקים, זה אחד אריזה למציא, עד לתקופה שלו, שבעצם, כשכל מה שאומר בקבלה, בעצם הוא מדבר על איך שאדם צריך להתנהג. זאת אומרת, בשביל לתת מקום לנבראים, עזוב, אפילו ברמה הפילוסופית, תקשיב, זה בלופרינט. לא מדבר איתך עכשיו תורה, כי הקבלה זה תורה מופשטת, אוקיי? אין לה שם הלכות או משהו כזה, היא מדברת על מבנה העולמות. אז זה אומרת שהעולם הוא צמצם את אלוהותו, אוקיי? זאת אומרת, מה זה אלוהותו? את האלוהות, את הרגשת הנוכחות שלו. למה? כי הוא פינה מקום כדי שיהיה מקום לזולת, לנבראים. אז אומרים אותו דבר, על אותו דרך, אתה רוצה לתת מקום לאנשים, צמצם את עצמך, לא תמיד צריך את האנשים בחוכמה שלך, ולהיות כל הזמן סנטר. עזוב, תן מקום קצת לאנשים. עכשיו, בשביל לתת מקום לאנשים, צריך לצמצם מהאגו שלי, אוקיי? זה המשוואה. איך זה עוזר לי לדעת מה חברי אוהב או לא אוהב שעושים בשבילו? אני לא יכול להגיד לך על רגל אחת. יפה, זה תלוי בסיבות ובנסיבות, מה זאת אומרת? בדיוק, ולכן אני אומר, במקום להימנע לעשות לחברך את מה ששנוא עליך, עדיף שתעשה לחברך את מה שהוא מעדיף. אפשר להגיד משהו? כן. יש נקודה מהותית. כתוב, הסיפור הזה, אולי אני אסביר קצת את הסיפור יותר באופן פנימי יותר. מדוע רבי עקיבא אומר, זה כלל גדול בתורה ואהבת לרעך כמוך, בעוד שהלל אומר לאותו גוי שרוצה לדעת את כל התורה על רגל אחת, הוא אומר לו, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. יש הרי הבדל בניסוח. ומדוע זה מה שרבי עקיבא אומר, ומה שהלל אומר. אז הסיפור של אותו גוי הוא בעצם בהתחלה בא הוא לא בא אל הלל, הוא בהתחלה בא אל שמאי. ושמאי, הוא אמר לו, איך תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת, ושמאי דחף אותו באמה של בניין. אמה של בניין זה כלי שאיתו מודדים, כמו מטר. והשמאי היה בעצם בנאי. הוא היה מקצוע שלו שהיה עוסק בבניין, הוא היה קבלן בניין, מה שנקרא. והוא פשוט דחף אותו עם האמה הזאת של הבניין. כשהוא הגיע להלל, הלל אמר לו, לאותו גוי, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך, וכל השאר זה בסך הכל הפירוש של זה. כל מה שתלמד אחר כך זה הפירוש של זה. ורבי עקיבא אומר לנו ככה, זה ההבדל, זה פנייה אל מי שאינו יהודי. עכשיו, אתם מדברים בשני קווים שונים, לפי איך שאני רואה. בלופרינט למשל, הוא מדבר בקו של מה שנקרא יהודי. אני מחפש את הטוב לתת לזולת. נתינה. נתינה זה ואהבת לרעך כמוך. בעוד שאצל גיא, זה האופן שאיך שהוא אמר לגוי, אל תעשה לו רע. וזה גם, מי שלומד את החסידות ואת התניא, אז יש הבחנה בין שורשי הנשמות. אבל מה שאני אומר זה שונה גם זה וגם מזה. לא, אתה בעצם אומר, אני צריך לדעת מה לתת, אתה רוצה לתת. כן, ולכן זה לא כמוך.
כמו שאתה היית אני רוצה. לא אוהב את זה מה שאני מנסה להגיד. כמוני. אני אוהב את ראי כמוהו. לא, אז הנקודה היא ככה. נניח, איך אתה היית רוצה שהזולת ייתן לך? בוא נסתכל על זה, איך אתה היית רוצה שהזולת ייתן לך, מצד האהבה שלו אליך? יפה, ואני שייתן אומר, מה שאתה זקוק לו, נכון? ואני אומר להחזיר באותה מטבע. נכון. אז זה נקרא ואהבת לרעך כמוך. כמו שאתה, מה שאתה זקוק לו, רוצה שייתנו לך, ביחס וגם ביחסים נכונים, שידברו אליך בצורה הנכונה שאתה אוהב לשמוע, באופנים האלה, כך אתה צריך לחשוב גם על השני, שהוא יקבל באופן כמו שאתה היית מעוניין לקבל את זה. זאת אומרת, במציאות שלו, להימצא במציאות של הזולת ולא במציאות שלך. זה מה שאתה מדבר, ככה אני הבנתי, להגיע למציאות של הזולת על מנת לתת לו. רק אני אומר את זה בצורה יותר זה נכון? ממוקדת, ופחות פתוחה לפרשנויות, ופחות נדרשת להסברים. הבנתי. יש נקודה שכתוב על אחד הרבים של חב"ד, שהוא היה מזיע מאוד אחרי שהיו באים נכנסים אליו אנשים. אז הוא הסביר שהדרך היחידה שלו לענות לאנשים, זה להתפשט מהמציאות שלו, לצאת מהמציאות שלו, להתלבש ולחיות את המציאות של הזולת, ואחרי זה לחזור שוב פעם למציאות של עצמו, למצוא את זה אצל עצמו באיזושהי צורה שזה נמצא בזווית שהוא יכול לחיות את זה, להבין את זה מצד עצמו, ואז למצוא אצל עצמו את הפתרון, ואחרי שהוא מוצא את הפתרון אצלו, אז הוא יכול לתת את זה לזולת. אבל הוא חייב קודם כל להגיע למציאות של הזולת. איך שהזולת מסוגל לקבל את זה. זה הנקודה של ואהבת לרעך כמוך. כמו שאתה מסוגל לקבל את זה בעצמך, כך תחשוב איך הזולת יהיה מסוגל לקבל את זה ממך. אני מעדיף את הניסוח שלי. מה זה? אני מעדיף את הניסוח שלי. הוא יותר קצר, יותר לעניין, פחות פרשנויות בתוך, פחות ספרים. 100%, אתה רוצה שאני אגיד בניסוח שלך? אוקיי. אני בניסוח שלך, אני איתך. אתה רואה, זה נקרא ואהבת לרעך כמוך. אני אומר אתה אמר דבר אחד, אני אומר דבר שני, ואז אתה עכשיו עברת פה 3 דקות להסביר לי למה הניסוח שלך זה דומה למה שאני אמרתי. אז יפה. מבחינת יעילות... אז הנקודה היא שונה בין... מה זה? מבחינת יעילות, אני אלך על ההסבר היותר ישיר, יותר ברור. אני שומע מקוטע. זה לא בסדר. אתה דווקא נשמע ברור, אני מגיע מקוטע? לא, אתה נשמע בסדר, אני שומע את כולכם בסדר. אני חושב שדרור שוב... אולי הקליטה שלי לא כל כך... כן, אני חושב שזה... טוב, חבר'ה, שיהיה לנו... יכול להיות שהעיבוד נתונים בטלפון הוא יותר איטי מאשר במחשב, יכול להיות, אני לא יודע. לטלפון זה קשה, כן, לטלפון זה קשה. אני בפלאפון, אז אני אגיד לכם לילה טוב, ושיהיה לכם שבת שלום. שבת שלום, דרור. ט"ו בשבט שמח אם עד אז לא יהיה, ודרך אגב, שבוע הבא זה יום הנשיאות של הרבי מלובביץ', שהוא נהיה רבי, י' שבט, זה יום מיוחד אצל חסידי חב"ד, ובכל אופן שיהיה לנו, לכולנו, כל טוב, ושהעם שלנו לא יצטרך יותר להתנגח את זה השני, ושבמקום שירדו דמעות במקומות מסוימים בארץ, אז שיהיה רק שמחות. אמן, אמן. וכל טוב לכולם. לילה טוב. כל טוב. לא פרינט. רגע, ט"ו בשבט זה ביום שבת הבא. יש עוד 8 ימים. אפשר רק להתייחס לסיפור של דרור? אני רוצה שמשהו להגיד על זה. כן. הבעיה שלי עם הסיפור הייתה שיש תופעות באמת של אנשים שחווים חוויות יוצאות מגדר מה שתקרא לו רגיל. אבל התופעה הזאת היא לא מיוחדת ליהודים. חווים אותה, מה שנקרא, all across the board. כאילו, מכל דת, אפילו אנשים שלא מאמינים לאלים. זה לא משהו ייחודי ליהודים. ולכן קשה לי לייחס את זה לדת היהודית. א', לא ייחסתי את זה לדת היהודית, סליחה שאני עוד נמצא פה. אתה בהחלט צודק, זה לא משהו ייחודי לעם היהודי בלבד, ואני הבאתי את זה גם בפוסט, למשל, בלעם הרשע, שהוא בלעם והוא גם רשע, ואליו היה התגלות אלוקית. זה לא ייחודי לעם היהודי, הקדוש ברוך הוא מתגלה למי שהוא רוצה. יש הרבה כאלה בתנ"ך, ובמשך הוא מתגלה.
אני בהחלט מסכים איתך. אבל זה ייחודי לזה שיש מציאות רוחנית. זה קצת בעיה להגיד מציאות רוחנית. לפחות מבחינתי. אוקיי. כי זה... דבר ראשון רוחני. רוחני זה מילה שאני לא יודע מה היא אומרת. שמעת בכל כך הרבה משמעויות שונות, סותרות, אז אני פשוט לא יודע מה זה אומר. לא ברית, אני יכול להגיד משהו? אני יכול להגיד משהו? אנחנו עברנו מה כן, תדע מה לא. אוקיי? אז בואו, זה סוג שכלי. עזבו אתכם עכשיו בורא עולם, לא בורא עולם. כי אני אגיד לך משהו מאוד פשוט. אי אפשר להגיד הכל עדות שהיא לא נכונה. כי זה גם קצת סוג של יוהרה, אוקיי? או סוג של... על מה נדבר? כי חז"ל אחרי הכל יש לנו היסטוריה. אפשר להגיד שכל מה שאמרנו לא נכון. אוקיי? כי ההיסטוריה באמת שיש... אוקיי? אז מה שאני רוצה להגיד בעצם, אתה לא יודע מה זה רוחני? אז תגדיר לך מה זה חומרני. בסתם כאילו, אתה מבין מה הכוונה? לא, אני לא עוקב. אתה מבין שיש אדם שהוא חומרני מדי? אני מבין חומרני, אף מדי. סליחה? עוד פעם? אני מבין חומרני, אני לא מבין מה זה אומר מדי. אוקיי, בלי מדי. מה זה חומרני? חומרני זה אדם שרוצה שיהיה לו דברים חומריים. אוקיי, יש לך עוד... זה סוג של תאוות בצע, אם כי לא בהכרח סביב כסף. חכה שתי... אוקיי, היית מקוטע. אוקיי, אז נכון, חומרני זה אחד שאוהב הרבה חומרניות, כסף, הוא מסתכל, להיות חומרני זה להסתכל על החיצוניות של הדברים. למשל, אדם נותן לי מתנה, אז אני מסתכל על המתנה ולא נותן המתנה. אני מסתכל על אישה, אני מסתכל על הגוף שלה במקום על הפנימיות שלה. זה ההבדל בין חשיבה חומרנית לחשיבה רוחנית. הרוח זה כביכול הפנימיות, כמו שבכל דבר יש את הרוח שלו, אוקיי? כל דבר אם תכווץ אותו, בעצם למה הוא מתכווץ? אתה מוציא ממנו את הרוח שלו. לכן חכמים אומרים שהרוח היא הדבר הממוצע שבין הדברים. להיות חומרני זה להסתכל תמיד מהחוץ, כל דבר כאילו לא מעניין אותו מה המשמעות אומרת. אני מסתכל על מה שנראה לי לעיניים, אוקיי? הדבר הבולט, הגוף של האישה, אז זה נקרא חומרני, אוקיי? אדם נניח יש לו כסף, הוא לא שחרר שקל למרות שהוא רואה אנשים שגובעים. חומרני, אין לו חשיבה לראות דברים כאילו פנימיים, אוקיי? הוא מסתכל הכל בערכים של חומר. אם יש לך הגדרה אחרת, זה בסדר, אוקיי? אבל זה לא נשמה שיוצאת מהגוף. לא, אני רק הוציא אנשים אחרים מתחום החומרנות. כל השאר אני די מסכים. אוקיי, אז מה זאת אומרת? לא הבנתי, מה זאת אומרת אתה מוציא אנשים מידי החומרנות? אני לא אכלול בחומרנות להסתכל על אישה ולחשוב על הגוף שלה ולא על איך היא כאישיות. אני מוציא את זה מהחומרנות, כי אישה היא לא חפץ. נכון, אוקיי, אבל עדיין זה, טוב שוב, אני יכול להגיד לך, תראה, אני אגיד לך, אוקיי, למה אני נמשך לאישה? אני גם נמשך לגוף שלה, כי אני בן אדם, אני נמצא בתוך גוף, אוקיי, אני גוף. זה סוג של אדם שנמצא עם אישה מבחינתי, זה גם סוג של התחברות, הוא מתחבר אליו גם מבחינה גופנית, אוקיי? אבל בגדול, להיות חומרני, להסתכל על הדברים בצורה, להסתכל על הקליפה, על המעטפת, לא להסתכל על הדברים. פשוט מאוד, זה כמו שאני רואה, איך אומרים, אני רואה מתנה יפה ואין בה כלום, מסתכל, וואי, איזה מתנה יפה, למה? כי יש בה עטיפה. אוקיי, זה גם סוג, כאילו, להסתכל על הדברים בצורה חיצונית, בצורה חומרנית. לכן, כל דבר שהוא קשור לחומר, הוא קשור לדברים שבחוץ, ולא לפנימיות של הדברים. אולי גם יכול להבין שזה... אבל כל מה שאמרת הם דברים שבני אדם הגדירו אותם, הם לא דברים אובייקטיביים. אין לי... לפרח אין יופי, אם אף אחד לא אומר... אבל הכל אנחנו הגדרנו, פלם, הכל אנחנו הגדרנו. השאלה היא מה עובד בשטח ומה לא עובד.
אתה מבין מה... הכל כן, אנחנו אני נדע, יכול כן, להסכים. אוקיי. אז אותו דבר אני חושב וזה מה שעשיתי להגיד מקודם, שבאמת אתה יודע, יש לי לפעמים שיחות בקבוצה, שמעצבנות אותי ברמה האינטלקטואלית. תן לך דוגמה, לפעמים אני בן אדם כגיא, אוקיי? חשיבה שלי, אני חושב שהיא די מופשט. לא כל דבר שאני אוהב או מאמין בו, זה בגלל שאני מאמין באלוהים כן או לא, אוקיי? אני חושב באיזשהו מקום יש לי גם את הטעם האישי. לפעמים אני מרגיש פה בשיחה, ככה פה יותר דינמית, יותר חי, אז היא קצת מפזרת הרבה מן הצללים שיש בשיחה עצמה, כן? והרבה מן החושר שבעצם מקשה על השיחה. אבל אני מרגיש כאילו, אם אני אגיד לבן אפילו, אגיד לא, זה לא טוב בגלל שאתה מאמין באלוהים. נתתי דוגמה כצבע, כן? כי יש דברים שאני אומר, אתן דוגמה פשוטה, אוקיי? שבוע שעבר אמרתי שמישהו שאל שאלה לגבי השואה, מה הוא חושב איך המאמינים הרגישו, ואני חושב, אמרתי לו כאילו בצורה, לא בגלל שאלה שכך, זה הערכים שלי גם כבן אדם, אני לא הייתי רשע ועד שהתחלתי להאמין באלוהים, אפשר להגיד את זה, היה לי איזשהו בסיס של אנושיות, של שיקול דעת, של דעתנות, לא כל דבר מה שהתחלתי להכיר את התורה, אז פתאום נהייתי, איך אומרים, פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש, אוקיי? יש לנו הרגשות, יש לנו את הרגשות שאנחנו צמחנו מתוך חברה, אפשר להגדיר אותה מוסרית פחות או יותר, כן. אוקיי? אז באתי לו כאילו בפשטות, בתמימות, אני חושב שזה לא מכובד לדבר על מה אנשים הרגישו שם, כי יש שם כל כך זוועות, ולמה אמרתי את זה? כי האדם שהסתכל המון על סרטי שואה, אני לא יודע למה היה לי תקופה כזאת, כן, אתה יודע, אמנם זה קשור לעבר, אבל כך, אתה יודע, היה לי תקופה כזאת, שהייתי כאילו רוצה לראות כמה כיף להגיד לעצמי, וואו, איזה רוע אנשים יכולים להגיע. ואז אמרתי את זה מהמקום הזה, תוך כדי סרטונים שראיתי, חומרים שנחשפתי אליהם, בכלל יום השואה וזה. ואמרתי את זה במקום כל כך תמים, בלי קשר לאמונה, ובא מישהו התקיף אותי. אתה מבין, אז אמרתי לו, סליחה, אני לא חושב שאלוהים קובע לי גם את הטעמים האישיים שלי, אני לא חושב שכל דבר מושתת על, כל טעם אישי שלי מושתת על אמונה בבורא עולם כן או לא. זאת אומרת, אם לא הייתי מאמין, כאילו, אז הייתי אומר משהו אחר. באמת, אני חושב שצריך לזהות בשיחה, מתי אדם מדבר מתוך כוונה, מתי אמנות. אוקיי? אני חושב שזה דבר מאוד חשוב גם בתקשורת בין אנשים. אני אומר את זה כי החשיבה שלי בדרך כלל היא מושתתת על חברתיות ופסיכולוגיה. ככה החשיבה שלי עובדת. ואני חושב שפעמים צריך, אתה יודע, יש שתי מישורים לשמוע מה האדם אמר ולשמוע מאיפה הוא אמר. אוקיי? שזה לא תמיד יכול לשמוע מאיפה הוא אמר. זה עולמות שונים גם. לא, אבל זה אומר, זה סוג של תקשורת, אוקיי? אדם יכול, אתן לך דוגמה פשוטה, תראה, אני אתן דוגמאות פשוטות, אוקיי, כי זה לא האישו עכשיו, אני אתן את זה רק בא כדוגמה. שתי אנשים יגידו, אז אמרו בוקר טוב, זה המייל, שתיהם אמרו בוקר טוב, מה אמר? אבל יש אחד שיסתכל, מאיפה אמרת בוקר טוב, אוקיי? איך מה, כן, חבר, איפה אתה חריין, לא ראיתי אותך שנים. הוא אמר מילה, מישהו אחר, זה יישמע קצת אחרת, זאת אומרת, אני הקשבתי מאיפה הוא אמר את הדברים, לא מה הוא אמר. זה דבר מאוד חשוב בתקשורת, כי אנחנו פעמים מקשיבים מתוך הפנימיות שלנו. אוקיי, זה מה שנקרא להסתכל בין השורות, אנחנו לא תמיד מסתכלים בצורה טכנית, אמר חריין, אמר זה. זה לא נכון, כאילו, 10 איש יכולים להגיד לי בוקר טוב, כל אחד יגיד את זה בצורה שונה. אני לא יכול להסתכל רק על מה אמרו, אלא גם מאיפה אמרו, שזה בעצם... זה התקשורת לדעתי האמיתית, אוקיי? מניסיוני הפרטי, הקריאה הזו בין השורות היא ב-99.9% שגויה. אוקיי, אבל בקונוטציה שאמרתי אותה, היא כן הייתה נכונה, אוקיי? זה רק בשביל להמחיש, זה היה דוגמה, לזה הדגשתי שזה דוגמה, וזה לא האישו, שיש שתי מישורים, שתי רמות של הקשבה. יש להקשיב למה בן אדם אמר, ויש להקשיב מאיפה הוא אמר. שזה דבר מאוד חשוב בתקשורת. להקשיב מאיפה הוא אמר, אני אומר, אתה
כמעט תמיד שומע את עצמך ולא את האיש השני. לא, אתה יודע מה, אתן לך דוגמה, בלופרינט, אתה נלך הביתה, הולך בלופרינט, מה, להכין לך כוס קפה בחיוך וזה, אדם יכול להגיד לך, אתה רוצה כוס קפה? כאילו, המשמעות ניכרת גם באיך שאמרתי, בצורה שאמרתי, בטון שאמרתי את הדבר, הקשיב איפה הוא אמר, אוקיי? שזה בעצם, זה בעצם סוג של הקשבה אחר, אוקיי? אני חושב שזה די מובן, כאילו, ככה אני חושב, ככה אני מסתכל על הדברים. לכן לפעמים אני עונה על מה שהם שאלו, ולפעמים אני עונה לפי סגנון השאלה. אוקיי, שתי גישות שאתה יכול לענות עליהן, אם אתה רואה בן אדם ששואל אותך כל פעם ומקנטר, אז אתה עונה לו על סגנון השאלה. אתה לא עונה לו באמת על מה שהוא שאל, כי אתה יודע שהוא לא שאל. אוקיי? הוא בא לנח לקנטר. זו בעיה בכתב, כי כשאתה קורא מישהו, אתה לא יכול לדעת את ההתאמה שהוא נותן לדברים. אתה לא יכול לדעת אם הוא באמת כותב את זה בזלזול, או אם פשוט ככה הוא מדבר ביום יום, והוא פשוט כותב איך שהוא מדבר. אני מסכים איתך, אבל מה שרציתי להגיד... אז אתה לא יכול לבצע את ההנחות האלו, אתה לא יכול לענות לפי מה שאתה חושב שמי שכתב... לא, להפך. אז לא, שים לב, אני לא רוצה לחרוג מהנושא, אני רוצה להישאר בקו. הכוונה שלי הייתה, אוקיי, התחלתי עם זה, שלפעמים אני אומר דברים, תוך תמימות, לא בגלל אני לא אגיד לך עכשיו, אני אוהב צבע לבן, ותגיד, בגלל שמאמין באלוהים בצבע לבן. לא, יש לי גם, זאת אומרת, יש דברים שאני אומר אותם מתוך טעם אישי, מתוך הסגנון האישי שלי, כמו הבגדים שאני אוהב, האוכל שאני אוהב. אני לא כל דבר אומר בהקשר מסוים. אוקיי, אני בן אדם, יש לי את הטעם, יש לי איזה מקום, שיקול דעת, אוקיי? יש לי זכות לבחור מה... אבל כשאתה כותב את זה, אנשים אחרים שרק קוראים, לא יודעים את זה. אז נכון, אז יפה, אז במקרה שנסברתי על השואה, נסברתי לבן אדם, הוא עוד פעם זה, והייתי סובלנית, אתה יודע, חסרונות המדיה הכתובה, אוקיי? שהמסר לא תמיד ברור, למרות שלפעמים המסר יכול להיות מאוד חד וברור בכתיבה. אבל בגלל ששמתי לב שהוא לקח את זה לקטע של בצורה כנה, תשמע, אני לא אמרתי את זה בגלל שאני מאמין, אלוהים כן או לא, כי ככה אני מאמין, כאילו, זה לא, יש לי איזשהו, זה כמו שאתה אומר מישהו, בגלל שאתה אומר מאמין באלוהים אתה ביצל, לא, פעם אתה אומר, אתה חס על אנשים, בלי קשר לאמונות שלך. זאת אומרת, אני מנסה להגיד פה, שלפעמים אני אומר דברים, שזה מאוד חשוב בשיחה, שצריך להבחין מתי אני אומר את הדברים מתוך הכרה שככה הם הדברים, מתי אני מתבטא לדברים אחרים. אוקיי, כי אני חושב שמישהו יותר חכם ממני אמר את זה, סתם דוגמה, כי איזו החכם או לומד מכל אדם, אוקיי? לצורך, לדוגמה. אז אני חושב שהסתירות שנוצרות, או שגורמות לימותים בכל השיחות האלו, שכל דבר מקשרים אותו לאמונה. עכשיו, נכון, אני מאמין אני מניח שהפורום הזה בעצם הוא נותן את המשמעות של מאיפה אתה אומר את הדברים, אוקיי? אבל למה לעשות, לפעמים אני אומר את זה גם בהקשר שלי, אוקיי? למשל, אם ראיתי מישהו שהגיב, אוקיי? בואו לא קיבל, אני אגיד, לא, גם אני חושב ככה, בלי קשר. אז יכול להיות שאחד קישר את זה, היה לו איזה חסך מסוים שהאמונה נתנה לו חזקה לו אותו שכך נכון. אבל זה לא אומר שיש דברים שהוא לא חושב שהם כאילו, זאת אומרת, על אותו עיקרון, לא חושב שהם לא נכונים בגלל שהוא לא מאמין. זאת אומרת, אני חושב שיש לנו איזשהו, וזה מה שאמרו חז"ל, אמרו הדבר שלקח לי שנים להבין אותו. אומרים דבר מאוד פשוט, בפרקי אבות כתוב, אם אין תורה, אם אין תורה, אין דרך ארץ. אז תחליט, מה אתה רוצה לחוס את החבל בשתי הקצוות? לא. אומרים, זאת אומרת, ציר שלך זה בסיס לפני שאתה ניגש לתורה. וכשאתה תהיה בתורה, תיתן לך יותר דרך ארץ. עכשיו, זה לא בדיוק התורה, נתתי תורה. אוקיי, זאת אומרת, ציר שלך זה בסיס מסוים, להביא את הדברים שיותר נכון להגיד, שיש לי דעות מסוימות, שהן לא בגלל שאני משתית אותן על אמונה בבורא עולם, כן או לא. עוד שלי, אוקיי, בא לשכח
שאני גם לא ילד, יש לי את התובנות של החיים שלי, אוקיי? זאת אומרת, למדתי דבר וחצי בחיים שלי, אפשר להגיד כל דבר שהוא לא נכון, אתה מבין מה העניין? כי זה סוג של... לא אומר שלא נכון, אני אומר שהכל זה אמונה. לא מדבר עליך, אני פשוט מרחיב את מה שאמרתי, שלפעמים צריך להקשיב, מאיפה אדם... אני אגיד לך, אתן לך דוגמה. כשאתה רואה למשל... אני מבין מה אתה אומר, אני רק אומר שההקשבה מאיפה אדם בא, היא ברוב המקרים שגויה, ברוב מוחץ של המקרים, שגויה. לא, אני לא התכוונתי לשגויה, אני אומר שכדי שהדיון יהיה, אז צריך פעמים להקשיב לבן אדם, אוקיי? למשל, אני אתן לך דוגמה. אני עכשיו אומר, בלופרינט מדבר. לא כל מה שאתה מדבר, אני אומר, בגלל שהוא לא מאמין בבורא עולם הוא חושב ככה. זה לא נכון, אני חושב שגם אם אתה מאמין בבורא עולם, אז זה בעצם מה שאני מנסה להגיד. אני לא כל דבר מקשר, זה כמו איזושהי האנשה, זה כמו נקיטת עמדה. אם אני חושב שכל מה שאתה אומר, זה בגלל שאתה לא מאמין, אז זה כבר נקיטת עמדה כלפיך. אתה מבין? זה כבר, איך אומרים, שלב לפני לוחמניות. לא, צריך להקשיב לבן אדם. אני מקשיב לך לזה, אני לא כל דבר מקשר, כי לפעמים תשמע, אתה שואל שאלות, אז אני מניח שיש לך באמת שאלות, אוקיי? אני לא אומר עכשיו, לא, הוא שואל את השאלות בשביל לקנטר. זה שתי פרשנויות, אוקיי? אבל אומרים כבדו וחשדהו, לא חשדהו וכבדהו, אז נותן את הכבוד לאנשים. זה מה שהבנתי ממך קודם. הבנתי ממך קודם שאתה אומר לקרוא בין השורות ולהבין למה אדם מתכוון כשהוא כותב מה שהוא כותב. לא התכוונתי לזה, נתתי כמה דוגמאות לקשב חיצוני וקשב פנימי, להקשיב לפעמים מה אתה אומר, אוקיי? זאת אומרת, לצורך הדיון אני אומר את זה, לא ביום יום, אתה מבין? זאת אומרת, כשהדיון יהיה נכון וכן, אז שאתה שואל לא בגלל שאתה אתאיסט, זאת אומרת, אתה לא בא מתוך ההתנגדות, זו הכוונה. זאת אומרת, אני מקשיב גם למאיפה אתה שואל. אתה מבין מה הכוונה? תגיד לי, תשמע, מי אמר שיש אלוהים? אוקיי, אז אני יכול להגיד, אוקיי, בגלל שהוא אתאיסט, אז הוא אומר מישה, אבל לפעמים אתה יכול לשאול, באמת, בצורה פשוטה, מי אמר שיש? לא בגלל שאתה מתוך האנטי. אתה מבין מה אני מתכוון? אז כן, הבנתי בדיוק למה אתה מתכוון, ולכן אמרתי שברוב המקרים ההנחה הזו שגויה. זאת אומרת, אז בוא נשאל אותך שאלה אחרת. אז איך אתה חושב שאני צריך להסתכל על השאלות שלך עכשיו? על השאלות שלי? מאיזה מקום אני צריך? כמו שהן. מה זה כמו שהן? אוקיי. רק מה שנאמר ותו לא. כן, אבל השאלה, נו, אז מה, אנחנו מעמדים אחד לשני במבחן, או שאנחנו באמת נסים להקשיב מה יש לו? לא, אני שואל בשביל להבין מה אתה אומר, או למה אתה מתכוון. אוקיי, בסדר, אבל בחלק מהדיון אתה גם מנסה להבין דברים אחרים. אוקיי, אתה מנסה לשייך את מה שמתכוון למה שאתה בעצם מחפש. אני לא מחפש, אני מנסה להבין, זה הכל. אוקיי, ואחרי שהבנת, אז מה המשמעות של החיפוש, של ההבנה? אם אתה נשאר אותו דבר, אתה מבין? לא, המשמעות היא להבין. אוקיי, בסדר, אם אני אבין אותך, אם אני אבין למה מישהו מתכוון, יש איזה סיכוי לשנות את דעתי בנוגע למשהו. אוקיי, לכן אני בא ואומר, שכפעמים כשאני מדבר איתך, אני מדבר איתך מתוך איך אומרים? מתוך גם הניסיון חיים שלי. לא כל דבר אני בא להגיד לך, אוקיי, נכון סליחה? כמוך כמוני. בדיוק, זה בדיוק מה שאני אומר, זה מה שאני מנסה להגיד לך. זאת אומרת, כשאתה שואל שאלה, אני לא אגיד, לא, הוא סתם מנסה לבחון אותי, או סתם זה. אני נותן איזשהו, איך אומרים, אני מניח שאתה שואל שיש לך כוונה טובה. אוקיי, אתה לא בא לבחון אותי. יכול שפעמים אנחנו באים לבחון אחד את השני, זה בסדר. אוקיי, אנחנו צריכים לחדד דברים, אבל גם איך אומרים, לרצות לחדד גם יש כוונה. אנחנו לא עכשיו מתווכחים, עכשיו, אני אגיד למישהו, תשמע, יש נפט, מצאתי נפט באיזה מקום, נחפור וזה, נו, אז בוא נחפור, אבל לא, זה לא מעניין אותך, למה אתה שואל אם זה אפשרי או לא אפשרי? בסדר, נכון, אתה יכול לשאול אם זה אפשרי, כי אתה חבר שלי, אבל כרגע אנחנו מדברים באיזושהי קונוטציה מסוימת. אוקיי? שאני מנסה לשכנע אותך שכן,
על מנת שאנחנו אומרים שתפיק מזה איזושהי תועלת. אתה מבין? אנחנו לא מדברים על אותה שיחה. אני חושב שזה ההבדל. לא, בלופריד, אתה חושב שאתה מפספס איזושהי נקודה, אני אומר דבר מאוד פשוט, השיחה הרי היא דינמית, אוקיי? לפעמים אני צריך נכון להקשיב למה שאתה אומר. לפעמים אני מקשיב מאיפה אתה אומר. למה? בשביל לדעת שאתה לא סתם שואל אותי. אם אני ארגיש שיש נימה, שאתה כל פעם מנסה להתנגד, ואתה לא באמת שואל, אתה סתם מנסה להכשיל, או סתם מנסה לבחון אותי. בדיוק אני אומר לך, הלהרגיש הזה הוא ברוב מוחץ של המקרים שגוי. אוקיי, אז בהינתן בהנחה שאני מניח שאתה שואל, יכול להיות שאני שוגה. תגיד לי אתה מאיפה אני צריך להקשיב לך, מאיפה אני צריך להתייחס למה שאתה אומר. אם זה יכול להיות אני אומר, אני שוגה, אבל זה האוטומט שלי. בכל מצב, לא משנה מי, אל תניח שמי שמשתתף איתך בשיחה חושב דברים שהוא לא אומר במפורש. אתה צודק, אבל אתה מסכים איתי שלפעמים אדם אומר לך, תשמע, אין לי כלום, ולפעמים אתה רואה באדם שבאמת באמת אין לו כלום. אין לו כלום. אז בוא לא נבטל את האינטליגנציה הרגשית שלנו, נכון, אנחנו לא משתמשים בו, בגלל זה יש גם שכל לבן אדם, אנחנו לא בוחנים כל דבר על פי חוש אחד, אוקיי? אנחנו לא רובוטים, זאת אומרת, נכון שאני יכול לטעות, אבל זה לא מגם שאני צודק. הנקודה שלי זה שאני לא שואל איך אתה מרגיש, או מה... בעיקרון איך אתה מרגיש, אני שואל מה אתה אומר על דבר מסוים, או איך אתה מסביר משהו, או שואל על משהו שקרה לך. אין שום קשר לאיך אתה מרגיש, אין שום קשר לרגשות. אני מחפש את המידע כדי להשאיר את העולם שלי, אני מניח. אוקיי, אז יכול להיות שאתה לוקח את הדוגמה למקרים ספציפיים. אתה מבין מה העניין? אתה צריך להסתכל על המכלול שאני אומר לך. כל מקרה הוא לגופו. כל מקרה הוא לגופו. כן, אבל שנייה, אני מדבר בצורה מאוד פשוטה. אוקיי, אני אומר עכשיו, אני משוחח איתך. אוקיי? אני מניח, מתוך כבוד, יכול להיות שאני טועה, שאתה שואל באמת, אתה לא שואל בשביל לקנטר. עד פה זה ברור, זה בסדר, כאילו להניח הנחה כזאת. יפה. אז עכשיו, אם אתה בא אומר לי, תשמע, ברוב המקרים זה שגוי, אז אני אומר, בסדר, אבל זה האוטומט שלי. אז בגלל זה אני שואל אותך, אתה מבין אותי הפוך לגמרי. אתה מבין אותי הפוך לגמרי. אני לא אומר, לא אל תניח שאני לא מקנטר, אני אומר, אל תניח בכלל. אל תניח בכלל. אוקיי, אז זאת אומרת, מה, זה מקבילית המוחות? אנחנו מדברים פה רק בסוג של מקבילית המוחות? רק השאלה, או רק האמירה. אבל עוד פעם, בלופרינט. אם אדם שואל אותי, ואני רואה שהוא לא רוצה לקבל תשובה, אז אני לא אענה לו, אני אענה לו לסגנון של השאלה. מה העניין? מה קשה פה להבין? איך אתה רואה את זה? איך אתה רואה שמישהו לא מעוניין לקבל תשובה? אוקיי, איך אתה רואה שמישהו לא מעוניין לקבל תשובה? תן לי דוגמה, לפעם אחת שחשבת, שקלטת באדם שלא, אני לא אתן לך את הדוגמאות, לא זה. בוא נשאל אותך, האם פעם יצא לך לקלוט בן אדם ששואל שאלות וסתם מקנטר? אני חושב שכן. תסביר לי איך קלטת את זה. שוב, פספסתי את המשפט האחרון. איך קלטת את זה? על פי מה? הוא לא שאל שאלה בסופו של דבר. אוקיי, הנה קיבלת את התשובה, שאלת איך אני יודע. כשמישהו שואל שאלה ועונה לעצמו בגוף השאלה, אני יודע שהוא לא באמת מעוניין בתשובה. אבל אם הוא שואל שאלה, מה שנקרא פתוחה, זאת אומרת, שאלת למה, שאלת איך, שאלת מתי, כמה, אולי וכולי,
זו שאלה פתוחה. הוא מבקש מידע, הוא לא אומר איך זה שהמידע הוא ככה. שהוא חייב להסכים איתה. היית אותי לגמרי. אז אני אומר, בשקוק כל שתהיה שיחה פורה, שאני חושב שאנשים סתם באים ומנסים לטרלל אותנו, אוקיי? אז אני אומר, כאילו, אני מדבר, כשאני מדבר, לכן אני אומר, כשאני מדבר איתך, אני צריך לזהות לפעמים, אני מקשיב למה שאתה אומר, אתה רוצה דעה שכלית. הנה, רגע, למשל, כשהאלה שניסו להפריע, אתה לא שמעת וניסת, לא שאלת אותם, כאילו, והקשבת למה שהם ניסו להגיד, אתה הבנת שהם לא באמת מנסו להגיד משהו, הם סתם רוצים להפריע. לפעמים אני נותן צ'אנס לראות אם טעיתי, אוקיי? לפעמים תשמע, אתה כבר לא ילד, אתה אין חכם כבעל ניסיון, אתה לא יכול להגיד כל פעם, אני לא יודע ולא יודע ולא יודע. עזוב, הרי אחרי הכל אתה יודע דברים שלא ידעת לפני 15 שנה, נכון פליים? כן, אני אומר, בתמיכה לטענה שלך, בתמיכה למה שאתה אומר. בעד מה שאתה אומר. אתה בעד מה שאני אומר, אוקיי. כן, אני אומר שאלה שהתפרצו, לא ניסינו להבין מה יש להם להגיד, כי ידענו שהם רק רוצים להפריע. אז בגלל זה אני אומר, לפעמים אני מסתכל על איך רואים, מאיפה האדם אמר, ולא מאיפה הוא אמר. אוקיי, לא מאוד פשוט, כאילו, זה מה שהתכוונתי, שיש שתי רמות של הקשבה, אוקיי, ובכלל בתקשורת. אתה לא חייב תמיד להקשב, לא עכשיו, ואדם עכשיו בקש ממני מים, מה אכפת לי עכשיו, הוא צם ביקש מים, אני מביא לו מים, אורח, תעשי כוס קפה, מה עכשיו, למה הוא אמר, אולי הוא חזר מהאור, אני לא תמיד מקשיב למאיפה האדם אומר, אני מקשיב למה שהאדם אומר, אוקיי? אבל אני נותן לו את הכבוד שהוא לא ביקש סתם, אוקיי? אני חושב שזה דבר מאוד הגיוני. כן, זה גם חשוב. אוקיי? אז לכן אני חושב שבשיחה צריך גם להבין כאילו מאיפה אני אומר את הדברים, למה? כי אם אני אומר לך למשל, אני אתן לך, נניח אני אומר לך משהו על, אוקיי, משהו מהתורה, סתם דוגמה, אוקיי? יכול להיות שאני הגעתי לזה, וראיתי את זה גם כתוב בתורה, אני אתן לך דוגמה מאוד פשוטה. פרופסור אוסטין, שהוא שם הספר זה איך עושים דברים עם מילים. עכשיו, למה קניתי את הספר הזה? כלומר, נכנסתי לסטימצקי, ופתחתי, כאילו, רציתי מדור כזה, שאתה יודע, יכולים לצאת קצת מהחשיבה התורנית וההלכות, וזה כמה אדם שאוהב קצת חשיבה מופשטת, לא כל דבר מבין? זה מה שבעצם, מה שעשיתי להגיד. שגם אני לפעמים זה אצל דתיים, אוקיי, כמה שאני מאמין והכל, כאילו, דבר גם בשם עצמך, כאילו, מה כל הזמן תורה, ואם לא אתה תורה, לא אתה מבין את זה? כאילו, רבק, אתה מבין מה אני אומר? אז זאת אומרת, אז הספר הזה שכעת פתחתי, והוא אמר משהו שחשבתי עליו באותה תקופה, אוקיי? יש דברים שאני חושב אותם, ואחרי זה ראיתי שכותבים אותם. אז אני יכול להגיד לך, גם התורה כותבת, אבל זה לא בקונוטציה שאני מנסה להוכיח שיש אלוהים, אני מנסה להוכיח שהאמירה הזאת היא נכונה. אתה מבין את העניין? כן, נגיד שאתה מביא דוגמה מהתורה, אני יודע, אני מבין כאילו... אז בגלל שאנשים שומעים תורה, יש שם נסו לסתור. יש שם מחבץ למשהו. יש לזה כוונה, איך אומרים, להצדיק את קיומו של בורא עולם כן או לא. אני לא יודע, שתבין, אני בכלל לא נמצא במקומות האלה. אני נמצא לפעמים במקומות אחרים, אני לא חושב תשמע, אני בן אדם, אני לא כל היום בדבקות, אני לא בכל היום בחרדת קודש. יש לי את המוזיקה שאני אוהב, יש לי את התחביבים שלי, כאילו, לפעמים אני מדבר מתוך 1,001 תחום. רגע, אוקיי? אז היה חשוב לי להגיד את זה, כי בעצם במקום הזה אני מסתכל גם בשיחות. באותה סיבה אני מנסה להביא אותה למקום כזה, שגם יקשיבו לפעמים למאיפה אני מדבר, אוקיי? או... חוטלי את הכבוד הזה, לא, כאילו, אני מסוגל לחשוב, בעצם מה אתה אומר לי? לא, זה לא נכון, כתוב בתורה, כאילו אני לא עצמי. לא, הגעתי לדברים גם בכוחות עצמי, מהניסיון חיים שלי, כי אחרי הכל יש פרקי אבות, מה זה פרקי אבות? למה נקראים פרקי אבות? זה חוכמת חיים, אתה מבין? כאילו זה דבר פשוט, זה לא... הרבה דברים שיש מצוות שהן שכליות, אל תגנוב, כאילו, מה עכשיו אל תגנוב, כאילו, ומה בורא עולם,
אתה מבין מה הכוונה? אתה תפני כן, כאילו בקטע של... אני אתן לך דוגמה, מאוד פשוטה. יש לי איזה חבר בשבוע, הוא לא יודע, אני אנסה לקשר, כאילו, הלך, ששבוע ייקח אותה, אמרתי לו בדרך תקנה לי סיגרות, בן אדם רב איתה בדרך, שכחה איתה, אני וחברים מחכים, נתנו לו 100 שקל, אוקיי, וחיכינו לו, לא בא בן אדם שכח לקנות סיגריות, למרות שנתנו לו גם כסף בשבילו שיקנה לעצמו סיגריות, אז במחרת הוא אומר לי, לא, אמא שלי עצבנה אותי, ומה זה התעצבנתי עליו? כאילו, כי אמא שלו עבלה, היא קבעה את הבת שלה, את אחותו לפני איזה חודש. ואז דיברתי איתו, ליבי, והוא ראה שאני מדבר מתוך תור, אמרתי לו, חתיכת חרא, אתה מתבייש, אמרתי לו, אתה רב אמא שלך שעבלה, כאילו, מה אין לך את ה... זאת אומרת, והוא קיבל את זה. למה הוא קיבל את זה? כודה שלא ניסיתי להצדיק איזושהי היסטוריה מסוימת, דיברתי איתו בתור בן אדם, אוקיי? כן. אתה מבין? זאת אומרת, אני מבין השגות לאנשים שמגיעים אליהם, לאו דווקא, זאת אומרת, מתוך הניסיון חיים שלהם, אז יכול להיות שאחרי זה הם גם ראו את זה, כתוב באיזה מקום. אוקיי? אז בסדר, אז אני יכול להגיד, גם מה הוא אמר, או הפרופסור הזה אמר, או המדען הזה אמר, אוקיי? אבל זה לא אומר שאין לי יכולת לחשוב על להגיע דברים באופן עצמאי, כי עובדה שיש דברים שאתה חושב אותם, ואתה רואה שמישהו אחר גם אמר אותם. אז בלופרינט, לי זה לא משנה כל כך. בלופרינט? לי זה לא משנה כל כך. מה השאלה? לא, הקשבת למה שאמרתי? אני מקשיב, אבל אני עדיין לא מבין מה אתה רוצה להגיד בזה. כי אם נחזור לדוגמה, מישהו שואל משהו בנוגע לתורה. והוא שואל אותך למה כתוב במקום מסוים משהו מסוים. ואתה חושב שהשאלה הזו באה כדי אחר כך להצביע על מקום אחר שבו כתוב דבר הפוך ולשאול אותך על הסתירה. ואז אתה מסרב לענות לו, למרות שמה שהוא רוצה זה רק לדעת. אוקיי, אז לכן, אז מה אמרתי מקודם? לפעמים אני מקשיב למה שאתה אומר, אוקיי? בתוך ההנחה שאתה לא מנסה להתקיל אותי, אתה מנסה לשמוע דעה. הדוגמה שנתתי לך היא דוגמה שבו יוצא שאתה מקשיב וטועה. עוד פעם, תחזור על זה. הדוגמה שהבאתי כרגע היא דוגמה שבה אתה מקשיב ומנסה להבין, מבין משהו וזה טעות. אוקיי, תשמע, השיחה, אמרתי לך, היא דינמית, אז אין בה... השיחה היא דינמית, זאת אומרת שהשיחה יכולה לזוז מנושא לנושא, זאת אומרת שיש יותר מאדם אחד שמשתתף בה, אבל עדיין זה לא אומר שאתה יכול לדעת מה אדם חושב כשהוא אומר לך משהו. כן, אבל אני מחלק את זה לשתי הנחות עיקריות. האם הוא שואל על מנת לקנטר, או לשמוע דעה, זה בסדר. ואני אומר שאתה לא יכול, הקביעה הזו מאוד מאוד קשה, אלא אם כן אתה מכיר היטב את האדם, ואתה מכיר את הרקע שלו. אז לכן שאלתי אותך, אז איך אני יכול לזהות את זה אצלך? איך אני יכול לזהות את זה אצלך? אתה לא יכול לזהות אצל אנשים שאתה לא מכיר. אוקיי, אז יפה, אז איך אני יודע למה אתה שואל? אתה לא. אתה יכול לענות, ואתה יכול לשאול למה השאלה. אוקיי, בסדר. אז אתה אומר שנסתכל על זה מהמקום הזה. אין בעיה, אבל זה לא סותר את מה שאני אומר, אוקיי? תקבל לא דעה, זה לא כל דעה חייבת להיות החשבון משהו, יכול להיות תוספת למשהו. לא, מה שאני אומר זה שמניסיוני, ההנחה הזו שאתה יודע מה כוונתו של אדם כשהוא כותב משהו, היא ברוב המקרים שגויה. אני הבנתי את הנקודה הזאת, אבל אני אומר לעצמי, אני מניח שכשאתה שואל, קודם כל הדבר הכי חשוב, זה אם אתה שואל מעט לקנטר. אתה מסכים איתי ואני אומר שאתה לא יכול לענות לעצמך על השאלה הזו. אוקיי, אז אני שואל את עצמי, אז איך אני יודע אם אתה מקנטר או לא מקנטר בשאלות שלך? והתשובה שאתה חייב לתת לעצמך היא, אני לא יודע. אוקיי, אני לא יודע. אז בעצם אין משמעות מה אני אענה לך, כאילו. יש משמעות אם תענה,
אבל יש משמעות יתרה, איך תענה. אם תענה מתוך הנחה שגויה, או תענה ללא הנחה ותענה בכנות, או תחזור בשאלה ותשאל את השואל מה כוונתו. אוקיי, אז אני אומר דבר מאוד פשוט. אין ספק בכם שפעם אנחנו, אפילו עם החברים שלנו, מגיעים לחוסר הבנה, אבל פעם הבאה אנחנו נבין מה הייתה הכוונה. אין בעיה, השיחה היא החיים לא מפסיקים כשהפסקנו להבין מאיפה השאלה הבאה. בסדר, אז אני אבין את זה עוד דקה. זה לא בעיה. הכל בסדר. אני חושב שלאט לאט, ברור שאני גם צריך לדעת מי נמצא מולי ולמה הוא שואל. אני חושב שזה דבר מאוד בסיסי. זה כל מה שרציתי להגיד, שאתה לא יכול להניח ככה סתם. אתה חייב להכיר את האדם ולהכיר אותו די טוב, אבל אנחנו נניח בכל זאת. שאתה יודע למה הוא מתכוון. מה אמרת פליים? אנחנו נניח בכל מקרה. אז זה נכון. די טבעי להניח. כן, אבל אנחנו יכולים לענות לא על בסיס ההנחה הזו. כן, חשוב גם לשאול וכאילו לתקשר יותר. כן. טוב, אני רק אגיד שאני כבר צריך לסיים. אני חושב שגם אנחנו צריכים לסיים ולסגור פה את השיחה הזו. טוב. אוקיי, אבל פליים, מה רצית להגיד? ואז אולי נסיים את השיחה. מה רצית להגיד? מה שרציתי להגיד זה שאנחנו מניחים הנחות, ואנחנו יכולים להתגבר על זה. ושאני חושב שאנחנו לא מבינים אחד את השני עד הסוף, אבל מבינים מספיק בשביל לנהל שיחות כאלה. ההנחה שלי היא תמיד שאני לא יודע למה מתכוון האדם שאומר לי מה שהוא אומר לי, ולכן אני תמיד שואל כדי להבין יותר. כדי להבין גם מה כוונתו, ולא רק מה הוא אומר. אני מסכים עם שתי הגישות האלה, אוקיי? אבל לזה אנחנו גם מנהלים שיחה, אוקיי? אני לא... תבין. טוב, אז אם כולנו מסכימים, אני חושב בהסכמה הזו אנחנו יכולים לסגור פה לילה, כבר מאוד מאוחר. אוקיי. אני חושב שזה אחד השיחות שבהם לא היה כל כך חילוקי דעות, אתה יודע, בלופרינט? תראה, לא בחרנו ממש נושא, אני המצאתי משהו ככה ממש לפני השידור, ולא היה לי מי לדבר איתו בתחילת השידור. מה זה היה? איזה נושא בחרת? חשבתי לדבר על השאלה החשובה מכל. עוד פעם? לא הבנתי. השאלה החשובה מכל. מה השאלה החשובה מכל? והתכוונתי לשאול מה אנשים חושבים שהיא השאלה הכי חשובה. האם יש כאילו שאלה אחת, כאילו שהיא שאלת השאלות? לא שאלת השאלות, אבל שאלה שהכי חשובה לך, כשאתה בא לדבר עם אנשים אחרים. אני לא שמעתי בחיים את הביטוי הזה, אני צריך להקשיב, לא מצליח ממש להבין מה זה אומר, כאילו. מבחינה אינטלקטואלית של השיחה, כאילו? כן. אוקיי. עוד פעם, אתה תחזור על זה עוד פעם, לופרינט? אני הבנתי את מה שאמרת. מה השאלה הכי חשובה לך, לפני שאתה ניגש לדבר עם אנשים שדעתם שונה משלך, על נושאים שבהם דעותיכם חלוקות. אוקיי, אז אני חושב קודם כל זה תלוי במטרת השיחה. לא, אני מדבר ללא תלות בנושא. אז אני רוצה, השאלה הכי חשובה שלי זה למה? מה הם רוצים? מה? זו שאלה מעניינת, אבל אני חושב שיש שאלה חשובה יותר. והשאלה החשובה יותר היא, האם יכול להיות שאני טועה? האם יכול להיות שאתה טועה? אוקיי, יכול להיות שאתה טועה. יש שתי אפשרויות, או שאתה טועה. האם יכול להיות שאני טועה? כל אחד צריך לשאול את זה את עצמו. מה שאמרת נבלע בשידור, לא שמעתי. אדם צריך לשאול את עצמו, האם יכול להיות שאני טועה? צריך לשאול גם
את מי שהוא מדבר איתו, אבל צריך לשאול קודם כל את עצמו. אוקיי, בסדר. אתה חושב שכל הזמן זה צריך להיות כאילו, נכון, מה שישגיח עליו כל הזמן, הכותרת הזאת? אני לא שומע. זו נקודת פתיחה. כי... אוקיי, בסדר. אם אתה אומר לעצמך, אם התשובה היא לא יכול להיות שאני טועה, אתה למעשה לא מוכן לשקול מידע שאולי יראה שאתה טועה. אוקיי, אז נניח שזו אפשרות שקיימת. אוקיי, אז עכשיו, הייתי לך, נניח שאני טועה. אוקיי. לא, אני שואל, הרגע ענית על השאלה. לא רעילה. אני שואל אם הרגע ענית על השאלה, כי מה שאמרת זה, בוא נניח שיש אפשרות. כאילו אני נותן את האפשרות הזאת, כאילו באמת ענית בלא. אני לא יודע כאילו אם אני טועה או לא טועה, אני מדבר איתך, יכול להיות שאתה תמיד על הטעות שלי, אני לא יודע, אני לא תמיד במודע האם אני טועה או לא טועה. אתה מבין? השאלה היא על האפשרות. האפשרות קיימת, ברור, אז איך אני אקשיב לך, איך אני אסכים למה שאתה זה, איך אני יודע בדבר שהוא אמת אם אין לי את האפשרות הזאת? אוקיי, צריך שיש מידה של כנות, להגיד, אני חושב שזה העניין של כנות בסיסית, כאילו, תשמע, טעיתי. כאילו, אבל אין מה לעשות, כאילו, אתה יודע, אנחנו לומדים מהחברה וגם מלמדים את החברה, זאת אומרת, יש פה איזושהי, אתה גם מלמד וגם לומד. אתה מבין? זאת אומרת, אם אדם מעמיד אותי על טעותי, וואלה, תשמע, טעיתי. לא, זה לא רק להעמיד אותך על טעותך, אלא להיות מוכן למידע סותר, למידע שונה, שישנה את דעתך. האם אתה מוכן להרפות מהעמדה שאתה משוכנע בנכונותה? אני מבין את השאלה שלך, אבל זו שאלה שהייתי מחלק אותה לשתי שלבים. שלב אחד, אני לא יודע שאני טועה, אז גיליתי שאני טועה, זאת אומרת, ובחרתי בדרך הנכונה, ואז מישהו יגיד, תשמע, אולי אתה טועה, אבל גיליתי אבל זה מה שהגעתי לשם, מתוך זה שהבנתי שאני טועה, אוקיי? למשל, אני הולך בדרך, אוקיי? אני נוסע לאיזה מקום, פעם ראשונה, לחיפה. טעיתי בדרך, אוקיי? פעם שנייה, בגלל שהבנתי שטעיתי, אז אני נוסע מהכביש הנכון. אז מה שמישהו יגיד לי, שמע, אולי אתה טועה, כמה אני יכול לטעות? הרי אני בחרתי בכביש הזה בגלל שראיתי שטעיתי. זו לא השאלה. למה טעיתי? בטח שזאת השאלה. לא, השאלה היא לא האם אתה טועה, אלא השאלה היא האם יכול להיות שאתה טועה. אתה אמרת, האם אני יכול שאני טועה כדי לקבל דעה אחרת? לא. נכון, האם אני פתוח לקבל? לגבי דעות שאתה מחזיק בהן, בכלל. אז אני אומר לך, מה זה תיאוריה? תיאוריה זה כל מה שאנחנו עושים בחיים מבוסס על תיאוריה. גם כשאני הולך עכשיו אני שם לי מלח ולא פלפל בחביתה שאני מכין, זה מבוסס על זה. מה זאת אומרת? אם אני טועה, אני יכול לטעות בכל דבר. זאת אומרת, אני יכול לתקן בכל דבר. השאלה היא על מה אנחנו מדברים, על איזה סוג של טעות, על איזה סוג של דרך. השאלה היא, האם אתה מוכן לאפשרות שאתה טועה. לא האם אתה עכשיו טועה ומוכיחים לך, אלא האם אתה מוכן לאפשרות הזאת. אני מוכן לאפשרות הזאת שאני טועה, אוקיי? אז אני אומר לך בצורה מאוד פשוטה. נניח שאם אני אקבל את האפשרות שאני טועה, אז גם אתה מקבל את האפשרות שאתה טועה. אתה לא צריך להוכיח שום דבר מעבר לזה. אם אתה אומר שאתה מוכן, אז אתה מוכן. אבל עוד פעם, אבל שים לב שבלופרינט שאתה לא מותח איפה הגבול עובר. אני לא יכול להיכנס ללופים של טועה, ואחרי זה מגלה את הטעות שלי ועוד פעם טועה. זאת אומרת, אם אתה משאיר, אתה אומר דבר, אז שוב, אתה אומר דברים שאין להם בכלל סוף, אתה מבין? על מלכה פשוטה, אתה עכשיו, האם בלופרינט מקבל את האפשרות שהוא טועה? כן, אוקיי? לא, זה דברים סוף מעשי, גם אם יש להם אין סוף תיאורטי. אני לא מבין מה שאמרת, אני מנסה להסביר את מה שאתה אמרת מקודם, אוקיי?
אני אמרתי בדבר פשוט. אם עכשיו, אתה אומר, אתה שאלת אותי, האם האפשרות שאני טועה, קיימת אצלי, נכון? כן. זה מה שאתה אמרת? יפה. אז אני אומר לך, תלוי על מה אנחנו מדברים. עכשיו. לא תלוי. אתה למשל, אוקיי, אז בלופרינט עכשיו לקח את האפשרות שהוא טועה, אוקיי? אם הוא לוקח את האפשרות שהוא טועה, יכול להיות שגם יש את האפשרות שהוא צודק. כמובן. אוקיי? כי אני לא טועה גם זה 50-50, אוקיי? לא. אתה מסכים איתי? לא. כן, אנחנו לא יכולים למדוד את זה. אנחנו לא יכולים למדוד את זה כי יש לנו אין סוף אפשרויות. כן, אבל לא, עוד פעם אני שואל אותך. אז מה אתה רוצה, תראה, אתה רוצה עכשיו... אני חושב שאתה לא מבין את הדקות, את ההבדל המאוד מאוד דק בין... אז אני מנסה... האם אני יכול להיות טועה? עוד פעם, מה? הדקות בין האם אני טועה בדעתי בנוגע למשהו, לבין האם יכול להיות שאני טועה בדעתי בנוגע למשהו. אוקיי, בסדר. יכול להיות שאתה טועה בנוגע לדעתך למשהו, אוקיי? בסדר? עכשיו... זו שאלה שאדם צריך לשאול את עצמו. בסדר, בלופרינט. אני מבין בדיוק מה אתה אומר, תקשיב מה שאני אומר לך. בסדר, יכול להיות שאני טועה בנוגע למה שאני חושב. אוקיי? סבבה, בסדר. אבל יכול להיות שגם לא. אתה מבין? כאילו, מה, אני לא יכול רק לחשוב שאולי אני טועה. מה? רק אני יכול להיות שאני רק טועה, אז אני רק טועה, אני חושב אולי רק... זה ההבדל הדק, שאתה תמיד מדלג עליו, אתה תמיד חוצה את הקו הזה שהוא כמעט בלתי נראה. אתה מדלג בין יש אפשרות שאני טועה לבין האם אני טועה. שזה לא משנה אם אתה טועה, משנה האם אתה מוכן לאפשרות שאתה טועה. אני לא מבין לאן אתה חותר, אני לא חותר לשום מקום, אני רק רוצה להסביר את ההבדל הדק הזה בין... אוקיי, אני חושב ש-X שווה 3, או לא או, ויכול להיות ש-X שווה משהו אחר. יכול להיות הוא אחר, בסדר. עכשיו, תמיד אתה תשאיר את האפשרויות האלה? זו שאלה? הלו? זו שאלה מה שאמרת כרגע? כן, אני אומר, אתה תמיד משאיר את האפשרויות האלה? אז לא הבנתי, לא הבנתי את ההקשר. אתה אומר, בכל דבר שאתה בוחן אותו, אתה אומר, האם X הוא 3, או יכול להיות הוא משהו אחר. נכון, יכול להיות, יש שתי אפשרויות. האם תמיד תשאיר את השתי אפשרויות האלה? ושוב אתה מפספס אותי. אוקיי. אני אומר, X שווה 3. זה משהו שאני חושב. אני חושב ש-X שווה 3. עכשיו, השאלה שאני שואל את עצמי, האם אני מוכן לאפשרות ש-X לא שווה 3? האם אני מוכן? אוקיי, בסדר. לאפשרות שמישהו יבוא ויגיד לי... כולנו מסכימים על זה, אני חושב. כן? איך? אני חושב שגיא לא לגמרי עוקב אחר הנקודה הזו. הוא תמיד מפספס אותה לצד אחד. אני מנסה להבין. אוקיי. זו שאלה שהיא מאוד מאוד מהותית ברגע שאתה שואל אותה על דברים שמאוד מאוד מהותיים לגביך. אוקיי, אז אני עונה לך, בלופרינט. אני אומר לך בצורה, אני חושב שאתה מפספס פה. אוקיי, האם X שווה 3? אוקיי? בסדר? זו לא השאלה. זו לא השאלה. אבל אתה עכשיו אמרת, האם... לא. X שווה 3 זו הדעה. X שווה 3 זו הדעה. X שווה 3 זו הדעה, והשאלה היא, האם אני מוכן לאפשרות שהדעה שלי שגויה? אוקיי, בסדר. נניח הנחת לאפשרות שהדעה שלך שגויה. אוקיי? האם אתה רוצה רק להניח שהיא שגויה, או שאתה רוצה לדעת אם היא שגויה? לא, השאלה היא, האם אני מוכן לאפשרות שהיא תהיה שגויה? שזה אומר, האם אני מוכן לשנות את דעתי בנוגע לעובדה ש-X שווה 3?
אוקיי, האם אני מוכן לקבל את זה שאני טועה, נכון? הדעה שלי לא נכונה, נכון? לא לקבל שאתה טועה, אלא להיות מוכן לשקול את האפשרות שאתה טועה. זה צעד אחד קודם. אוקיי, האם אני מוכן לשקול את האפשרות שאני טועה? בסדר, אני מוכן לשקול את האפשרות שאני טועה, אוקיי? גם לדברים מאוד מאוד מהותיים בזהות העצמית שלך? אוקיי, זה פן אחר. בוא קודם כל נגדיר את המשוואה שאתה מדבר עליה, בשביל שאני, איך אומרים, מיישם אותה על תכונות אישיות או כל דבר בחיים. צריך להבין מה המשמעות של מה שאתה אומר, אוקיי? אתה אמרת, אני נניח, X, הדעה אומרת, ה-X שווה 3, האם אני מוכן לשקול שהוא לא כזה, שהוא לא שווה 3? X שווה 3 זו הדוגמה. אתה יכול לקחת את ה-X שווה 3 הזה ולהחליף אותו בכל דבר. שים במקום זה את הדבר שהכי חשוב לך שהוא יהיה נכון. ואז שאל את עצמך שוב, האם יכול להיות שאני טועה בנוגע לאותו דבר? אוקיי, האם יכול להיות שאני טועה? כן, אני יכול להיות, עכשיו אני פתוח מראש, שכל מה שאני חושב, יכול להיות שאני טועה. בסדר. שלב הבא, תסביר לי מה עכשיו. מה אני עושה עם זה? השלב הבא הוא, האם חשוב לך לדעת אם אתה טועה או לא? האם חשוב לך לדעת אם אתה טועה או לא? אוקיי, בסדר. אמרתי לך מקודם, האם יש כוונה מאחורי השאלה, נכון? כן, המטרה מאוד חשובה. אני אתמצת את זה בעזרת הדוגמה. המטרה שלך צריכה להיות למצוא את X, ולא להוכיח ש-X שווה 3. כן, פחות או יותר. פחות או יותר. אוקיי, שנייה. תגיד, אם אתה אומר ש-X שווה 3, ומישהו אחר אומר ש-X שווה 7, ואתם באימות, המטרה שלך צריכה להיות למצוא את X, ולקחת גם את הדברים שלא יש להגיד, ולהיעזר בהם. אוקיי, בעצם אתה מדבר על ההגדרה של ה-X, על המשמעות שנותן ל-X. בהנחה, אנחנו מדברים על אותו... בערך, אם אנחנו מתעקשים להפשיט את זה... הוויכוח הוא לא על ה-X, הוויכוח הוא על האם הוא 3 או משהו אחר, או 7. כן, X שיש לו ערך. לא. השאלה היא לא האם X הוא 3 או 7, אלא השאלה היא מהו X. האם הוא 3, האם הוא 7, האם הוא 12, האם הוא חצי. אוקיי, בסדר. אבל אתה צריך כל להוכיח שה-X קיים, נכון? מדברים על X מסוים. לא, אתה מניח שהוא קיים כי אתה חושב שהוא 3. אני מניח שהוא קיים כי אני חושב שהוא 3. ואתה חושב שהוא 3. אוקיי, ואתה מניח שהוא לא קיים בגלל שאתה חושב שהוא 7. או שהוא 3. לא. אני מניח ש-X זה משהו אחר. או שאולי אין X בכלל. הנקודה היא שהדעה היא שונה. הכל יכול להיות, אני מוכן לקבל כל הנחה בסוד. עכשיו תחליף את ה-X שווה 3 בדבר שהכי חשוב לך. במשהו שאתה, משהו נכון, אתה מחליף את ה-X שווה 3, תוציא את ה-X שווה 3 מהמשבצת, תשאיר אותה ריקה, שים במקום ה-X שווה 3 את הדבר שהכי חשוב לך שהוא יהיה נכון. אתה לא חייב להגיד לי מה זה, אני מדבר הכל תיאוריה. לא, אני מנסה להבין את הצורת חשיבה X, לא, קשה לי לעקוב כזה, אתה נותן לי כל מיני שאלות שאני לא רגיל לשאול, אני לא שואל אותם. זה קצת מופשט. בוא נגיד, בוא נוריד את ה-X שווה 3, בוא נחליף אותו בצבע. אוקיי. אוקיי, אני רואה לבן מול המסך, אז נגיד, יש לך משבצת שהיא לבנה, או אתה חושב שהיא לבנה. השאלה היא, האם אתה מוכן לאפשרות שמה שאתה רואה זה לא משבצת לבנה, אלא משבצת ירוקה. או כל דבר אחר. אוקיי.
משבצת לא לבנה. אז יפה, קודם כל לפני כן. דרך אגב, משבצת באמת לא לבנה. יפה, אז קודם אם כל, אתם רוצים אני אסביר לכם גם למה. משבצת, לא, זאת הפיזיקה כרגע. לפני שאנחנו מתווכחים אם היא לבנה או אם היא ירוקה, צריכים לשאול אם אנחנו רואים משבצת. וכמו שאנחנו לא נתווכח איך קוראים לכלב של השכן שלי, לפני שנוכח שיש לו כלב. לא, לכן אני אומר... להסכים שיש משבצת. לא, ההנחה היא שיש לך איזושהי דעה שאתה משוכנע שהיא נכונה. אוקיי, נניח... לא משנה מה היא, לא משנה מה. אתה חושב שמשהו נכון, וזה הדבר הכי חשוב לך. עכשיו השאלה היא, האם אתה מוכן לגלות שזה לא נכון? האם אני מוכן לגלות שזה לא נכון? האם זה ייתן לי את אותו טעם לסיבה שבגללם אני עושה את הדברים? שוב, פספסתי חלק מהמשפט הזה. האם זה ישנה לי את הטעם שבגללם אני עושה את הדברים? כן. אז השאלה היא כרגע על הטעם. לא, השאלה היא עדיין, האם אתה מוכן לגלות שמה שאתה חושב זה לא נכון? בוא נשמור את זה לשבוע הבא. אני אוהב את אמא שלי. אני חושב שכדאי שנמשיך את זה בשבוע הבא. אין בעיה. כבר מאוחר, אני בטוח שכולנו עייפים. אוקיי, בסדר. נסגור את זה פה, נעשה בשבוע הבא שידור חוזר, ונראה מה יהיה. אולי עם קצת פחות אנשים שצועקים שאלה הוא עכבר. כן, זה היה סעודי. כן. טוב, חבר'ס, היה נחמד. כן. היה נהדר. שיגו צ'אבס ונתראה. טוב, לילה טוב. יאללה. נתראה בשבוע הבא. לילה נעים. להתראות. טוב. ואני רק אזכיר בסוף השידור, אם מישהו שרד עד לפה בשידור, בהקשבה של ההקלטה, אל תשכחו, כנס מחר, ב-23 למרץ, בגני התערוכה בתל אביב. כבר יש לי כרטיס. יש לך כרטיס? נהדר, אולי ניפגש שם. כן, מודפס. נהדר. אז אולי נתאם להיפגש, אני גם צריך לפגוש את מקס שם, ואולי עוד מישהו. אולי נתחיל לארגן איזשהו נקודת מפגש. אז עד אז, עוד חודש ושני שליש. משהו כזה. אז לילה טוב, ולילה טוב למי שהקשיב לנו עד עכשיו. לילה טוב. And we're going off the air.